במלאת 49 שנים ללחימתו של גדוד נ"מ 881 במלחמת יום הכיפורים ובפרוס שנת ה-50 למערכה, אנו נפגשים הבוקר בביתו של אלוף משנה מילואים יהודה רווה, מפקד הגדוד במלחמה, על מנת להיזכר באירועים ובהתרחשויות ולקבל ממי שהיו שם עדות אישית אותנטית ככל שניתן ממרחק של 5 עשורים מזמן ההתרחשות. אנו מודים לאלוף משנה מילואים יהודה רווה על האירוע החכם בביתו, ולכם שנעניתם להזמנתו בחפץ לב ובאתם להיזכר ולספר. בצוות ההפקה שלנו, סמל ראשון ניצן נרקיס, שהפיקה בשקידה רבה ותוך שימת לב לפרטי הפרטים. זיו ברזילאי שיצלם ויערוך, זימן את ביצוע המפגש התיעודי הזה ומפגשים תיעודיים קודמים שקיימנו, אלוף משנה מילואים זאב פוני רונה, שחלק מכם מכירים היטב מתקופת השירות הסדיר או משנות השירות במילואים, והוא המראיין האורח שלנו הבוקר. מראיין אבי משה סגל, עוצר מוזיאון חיל האוויר בחצרים. בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר טוב. אנחנו נפתח עם מפקד הגדוד, אלוף משנה מילואים יהודה רווה, במלחמת יום הכיפורים, סגן אלוף בשירות קבע. נסה, בוקר טוב יהודה. בוקר טוב. נסה בבקשה לאפיין ולהציג לנו מהו גדוד 881 ערב מלחמת יום הכיפורים, גדוד נ"מ סדיר פלוס מילואים אשר מיועד להגן על בסיס רמת דוד ולהשתתף בהגנת בסיסי צה"ל ב, הייתי אומר בקדמת סיני, בחזית קדמת סיני. מה יש פה? מהו הסדק שלו באמל"ח ובכוח אדם? מהן הסוללות? מהן הוא מורכב? מי הם אנשי המפתח, מפקדי הסוללות? מי הוא הסמג"ד? בבקשה יהודה. אני רוצה לתת רקע קצר על 881 וגם על חיית הסוללה. מה זה סוללת נ"מ? 881 הוקם בשנת 1951, עבר גלגולים, סדיר, מילואים, הוא לא כל הזמן היה סדיר וגם לא כל הזמן מילואים, והשתתף במלחמות ישראל, והיה בין הראשונים, לא הראשון, אבל בין הגדודים הראשונים שהפילו מטוסים. נדמה לי שזה היה הגדוד הראשון או היחידי שהפיל מטוסים ברמת דוד, מטוסי אויב מלחמת ששת הימים. נפלנו שם מיג 17 וטו 16, טופולב. צריך להבין ברקע הזה גם מה עשו החיילים, חיילי הגדוד, בין אם זה סדיר ובין אם מילואים, מה הם עשו בשגרה. למעשה גדוד נ"מ או חיילי נ"מ יוצא להם לעיתים רחוקות מאוד להגיע לקרבות, להגיע למפגש עם אויב. ובאותם השנים היה המצב כזה שהחיילים היו עושים שלושה דברים. הם היו עושים אימונים, היו עושים תעסוקה מבצעית, ובמקרה של מלחמה וזה, היו, או בלי מלחמה, היו עושים כוננויות. למשל, השתתפו בקרב על המים. זה לא אומר שכולם ירו, השתתפו בקרב, זה לא אומר שהם היו בקרב ממש, אלא הם פרסו לעתים קרובות בקרב. התעסוקה השנייה הייתה שמירת מתקנים, שזה תעסוקה מנוונת, לא שייכת למקצוע. הפירוש שלה הוא שהחיילים, מילואים גם, לא רק סביר, הולכים לשמור על כל מיני מתקנים במדינת ישראל. זה יכול להיות היה דטקים בחיל אוויר, זה יכול להיות מתקנים אסטרטגיים אחרים וכו'. אחרי מלחמת ששת הימים נכנסנו לתקופה אחרת של תורנות, חצי שנה בסיני, חצי שנה ברמת דוד, ובתקופה הזאת היינו עושים גם את האימונים וגם
תעסוקות אחרות. אבל מתקנים כבר לא עשינו בתקופה הזאת, וזה היה שיפור מסוים. עדיין חיל האוויר, ודאי תחת ההשפעה של 67, הייתה לו עליונות אווירית, ולכן הוא לא טיפח ולא פיתח בצורה שאנחנו חשבנו שצריך את מערך הנומן. וזה בא לידי ביטוי שאנחנו הגענו ל-73 עם כלי רכב GMC ממלחמת העולם השנייה, עם רובים צ'כים שיורים בבודדת, וכל הגדוד למשל ב-73 בפתיחת המלחמה היו 5 אוזי. זה היה הנשק האוטומטי שלנו. אלה רק דוגמאות. עכשיו אני לא יעמוד... ומעילי שינל. זה דווקא הועיל. בכל אופן, אני לא יעמוד על כל הגלגולים שהיו כדי שנוכל להתרכז במלחמת יום הכיפורים. הגדוד היה בנוי עד שנת 73, עד תחילת 73, משלוש סוללות סדירות 40 מילימטר ו5 סוללות מעורבות 20 ו-30 מילימטר נגרר. וחלק מהמפקדים שאחר כך נהיו מגדים במלחמת יום הכיפורים היו מפקדי סוללות בגדוד, כמו למשל ניסן ודגן ויחיאל פלטניק. בשנת 73 הוקמה הסוללה הערבית, אני לא זוכר בדיוק כמה זמן לפני המלחמה, אבל היא הוקמה, וסוללה 40 מילימטר בנויה משלושה צוותי תותחים, צוות מאחן, מאחן זה מערכת הכינון שכוללת מקם ומחשב שיכולים לכוון גם את התותחים למטרה, כלומר לגלות את המטרה, לנעול עליה, לחשב את כל החישובים שדרושים כדי לראות פגז ולפגוע. זה היה הנשק שהגיע מגרמניה בסוף שנת 63, תחילת 63. אני במקרה הייתי במשלחת הזו, ואנחנו מאז התאמנו, ואני חושב ש... גם הצלחנו לשפר הרבה מאוד דברים בתחום הזה, אפילו בשלב מסוים החליפו את המחשב, כמה שאני זוכר היום אחרי 50 שנה. בגדוד היו בסדיר, בזמני רגיעה, כמדומני כ-200 חיילים, עם גיוס המילואים והכל, הגענו, אם אני זוכר טוב, משהו כמו 600 חיילים. בשנת 73 כבר לא היו לנו סוללות 20-30 מילימטר. היה תהליך של החלפה. ה-20-30 מילימטר עברו למשימות אחרות, לגדודים אחרים, הוקמו גדודים, לא יודע, לא זוכר כרגע בדיוק את הפרטים, והוקמו סוללות מילואים 40 מילימטר. ערב המלחמה, אני אעבור עכשיו לתאר את ממש ערב המלחמה מה קרה. כשאני מדבר עכשיו ערב המלחמה, זה 4 באוקטובר, יום חמישי, 1973. המצב היה שהגדוד היה באותה חצי שנה, התורנות שלו בסיני. התורנות הייתה בדרך כלל מפברואר עד יולי, או מיולי עד פברואר, ואז התחלפו גדודים. כשפעם בשנתיים הגדוד היה באום חשיבה, ופעם בשנתיים ברפידים. נותן הגנה לרפיד. יצא מזלנו שאנחנו היינו באום חשיבה וגדוד 882 היה ברפיד. באותה שנה הוכנס שינוי נוסף, שני שינויים למעשה. גדודים, במקום שירדו על ציודם לסיני, וזה לא משנה אם זה לרפידים או לאום חשיבה, הוחלט להפוך את הציוד לציוד קו, וכדי להקטין את הלוגיסטיקה, לעשות את ההחלפה יותר קלה. לא בטוח שזה יותר טוב, אבל זה היה, היו לזה בוודאי יתרונות. השינוי השני היה שהוכנסו באותו זמן לגדודים צריכים
חשמליים, שמופעלים חשמלית, מחוברים לגנרטור, שעליהם הורכבו בהתחלה, הם היו עם 0.5, ארבעה מקלעי 0.5, ואחר כך זה הוחלף לשני מקלעי או תותחי 20 מילימטר שעובדו נדמה לי מאורגנים או ממטוסים אחרים. שפיקדו על הגדוד, שלא להשאיר את הגדוד בלי מפקד בכיר. זה היה המגד, הסמגד והקמבץ. באותה תקופה אני הייתי המגד, דוב שדה היה הסמגד, ודני ספרן היה הקמבץ. רצה הגורל, ובאותה שבת נשאר דוב שדה בתורנות. קרה שם דבר מוזר לקראת יום כיפור. אני דיברתי על רביעי לאוקטובר. סוללה אחת של, נדמה לי, של דורון, הייתה בסיוע לקורס קצינים בבן שמן. לא דורון. בבקשה? לא דורון. מי? או הוא או איתן, אני לא הייתי. סורה של דורון הייתה פרוסה בכניסה ל-י"ב 545. אולי. זה מה שכתב זמירי. בסדר, אם הוא כתב, אני יודע. זמירי היה שם, אבל כפי שהבנתי, הוא היה על כלים של... 20 מילימטר. לא. רגע, אבל תחזרו. בסדר, נחזור לרביעי לאוקטובר. הדבר המוזר שקרה, שתמיד הייתה רק אחת מהסוללות לצאת לחופשה. ובאותו יום חמישי נתנה לנו כאילו רשות, אבל זה הוראה הייתה, להוציא שתי סוללות לחופשה. יום חמישי אחרי הצהריים. הסוללה אחת הייתה בסיוע לקורס קצינים, אז היא יצאה לחופשה, וסוללה שנייה, אני לא זוכר של מי, יצאה מסיני, שלך. הסוללה שלנו יצאה לחופשה בערב ראש השנה, עד להקפצה בערב יום כיפור. אוקיי. עכשיו, המצב באום חשיבה היה שיש, אילן יתאר את זה יותר טוב, כי הוא היה מפקד במקום, אבל הייתה סוללה או שתי פלגות שהיו בכוננות באום חשיבה, ויתר, אני מדבר בשוטף, ויתר הסוללות היו באימונים ברפילים. היה דבר נוסף חשוב, הציוד קו שאמרתי, 40 מילימטר, היו ברפידים, כי על זה התאמנו. ועל מה שלא התאמנו, הוא שכב במחסן. היה מטופל, אבל היה שכב במחסן. דבר נוסף חשוב מאוד, כל התחמושת הייתה ברפידים. לא רצו להשאיר אותה באום חשיבה. אני לא זוכר כרגע בדיוק את כל השיקולים. אני מניח שאחד השיקולים היה אחסנה. אחסנה ברפידים הייתה יותר מתוחה, יותר לאורך זמן. אתה לא יודע כמה שנים זה יהיה שם. ולדבר הזה הייתה משמעות אחר כך בפתיחת המלחמה. מפקדי הסוללות היו אילן. סוללה ב'. דורון היה מפקד סוללה א', הכסול שלו, כסול זה סגן מפקד סוללה, היה זמירי, מסול ב' היה אילן, לא היה לו קצין סוללה, לא היה לו סגן. מסול ג' היה חיים אייל, בזמנו קראו לו שטרנגר. הכסול שלו היה סגן צביקה מאירי במילואים, סליחה, במילואים, שהצטרף כמה ימים אחרי פתיחת המלחמה, אבל בפתיחת המלחמה לא היה לו סגן. ומסון ד' היה איתן סתר, כשהכסול שלו היה מול לוין, שאחיו היה החצי שנה קודם קמבץ בגדוד. אחר כך כשנדבר, זה יהיה לזה משמעות מסוימת.
זה היה ברביעי לאוקטובר. אני צלצלתי במיוחד למפקדה, כי הדבר נעשה דרך מערכות הקמבצים. קמבץ מקנן דיבר עם קמבץ 881 ואמר לו, אתה יכול להוציא שתי סוללות לחופשה. הדבר הזה נראה לי מאוד תמוה, ואני צלצלתי אישית לראש ענף מבצעים, אני לא זוכר מי זה היה אז. רונן. פיין רונן. לא זוכר שדיברתי עם רונן. לא, אני אומר, לא, לא דיברתי עם רונן, דיברתי עם מישהו אחר. אולי אלי קינה שהיה רמד מקצועי. אוקיי, דיברת ו... ונאמר, לא, אתה יכול להוציא, אין שום בעיה, תוציא. כי זה נראה לי מוזר. זה הפעם היחידה שאנחנו הוצאנו שתי סוללות במקביל לחופשה. אם מישהו זוכר אחרת שיתקן אותי. בכל זאת, אחרי 50 שנה הזיכרון לא משהו, היום הרבה יותר גרוע מה שהיה פעם. מה שאני זוכר זה שה... רגע, אני עושה את זה בנסות. סליחה. עד איזה נקודה אתה רוצה שאני אגיד? אני רוצה לשאול אותך שאלה שתוביל אני לך. אני לא נכנסתי לכניסה למלחמה. אני רוצה לשאול אותך את השאלה הבאה, בדיוק את השאלה הזאת. מתי ובאילו נסיבות אתה מבין, או במרכאות יורד לך הסימון, שלפניך כניסה ללחימה ביום הכיפורים עצמו, יום קרב או מלחמה כוללת, כי לך, יהודה, הייתה, תסלחו לי על השימוש במונח, פריבילגיה מאוד מאוד נדירה למדינת ישראל. אתה ידעת שיש מלחמה הרבה לפני רוב המדינה, רוב צהל, היית באירוע, ישבת בדיון, ונאמר לך שיש מלחמה, האם זה נכון? הרבה לפני, יום לפני. אמרת הרבה ויום לפני, זה, כן, לא, כן. זה לא הרבה בדיוק, זה נכון. זה המון לעומת רבים. אז אני אסביר. לעומת היושב לך אפילו. אתה טועה. נדבר על זה עוד מעט. אז המצב שלנו, כפי שאמרתי, אני בכלל הייתי בחופשת לידה. נולד לי בדיוק בן, וכמה ימים קודם עשינו לו את הברית מילה, וזוריק, זיכרונו לברכה, היה. כל מי שיכול היה, היה. וכמו שאמרתי, דוב שדה, שגם הוא כבר לא איתנו, זה 16 שנה, אם אני לא טועה, נשאר בסיני. אני הגעתי הביתה מנסיעה לטבעון, לא זוכר מה עשיתי, וזה לא משנה גם, ואשתי אומרת לי, אני גרתי בבסיס, בשיקול משפחות. כי אתה מגד מלמם סדיר של הבסיס. נכון, המגדים והסמגדים גרו בבסיס. ואשתי אומרת לי, מהלשכה של זורק צלצלו, שתבוא אליו מיד. השעה הייתה 11:30. אני מיד לקחתי את האוטו, נסעתי למפקדה, והתכנסנו קבוצת פקודות כנפית, כפק, מה שנקרא, מפקדי הטייסות, מפקד טייסת תחזוקה, אני, וזוריק פתח במילים האלה, רבותיי, יש מלחמה. במילים האלה, זה היה ב-11:30 ביום שישי. לי זאת הייתה הפתעה מוחלטת, זה ברור. מפקדי הטייסות אני לא יודע. נדמה לי שהם כבר היה להם רקע מסוים. הם כאילו. ואחר כך הוא נתן קצת הוראות מה לעשות בבסיס, אני לא זוכר כמובן את התדריך שלו, לא יותר מ-20 דקות, 20 דקות יצאנו משם, אני מיד צלצלתי למפקדת כהנם, לא מקנם אלא כהנם, קצין הגנת נומן אז קראו לזה, עוד לא קראו לזה מפקד כוחות הנומן, ודיברתי עם כהנם, שריב, אלוף משנה שריב. אני חושב שהוא היה עדיין אלוף משנה. נכון. אז הוא אומר לי, כן, תחזיר מיד את הסוללות הסדירות לבסיס, לרמת דוד, והיתר יתאמו כבר אנשי ענף מבצעים שלנו, של כהנם.
איך הם יהודים, מה יהודים. ואמרתי לו, מה עם מילואים? הוא אומר, עוד לא. אנחנו עוד לא מגייסים מילואים. לכל מי שחושב שאפשר היה לעשות גם משהו עצמאי, אני קראתי בכל הזה שהיו מפקדים עצמאים שכבר גייסו. התשובה היא שבגדוד נ"מ כנפי אי אפשר היה. מדוע? משום שכל הגיוס של המילואים היה עבר כמה חודשים קודם, כמה חודשים, לא יותר, לאחריות הכנף. עד כדי כך שאחרי שקיבלתי פקודה לגייס את המילואים, אז צלצלתי מיד לכנף, מגייסים מילואים, לקח להם עוד שעה עד שהם התחילו לגייס. מסיבות שלהם, אני לא אומר אשלמות או משהו כזה, חס וחלילה. עוד לא הגענו לגיוס המילואים, אני רק נתתי את הרקע, קיבלתי את הפקודה לגייס את הסדירים. הגיוס של סדירים בחופשה תוכנן כך שאנחנו מהגדוד, לא חשוב מי אני או הקמב"ץ או הסמג"ד, מצלצלים למפקדי הסולות. למפקדי הסולות יש מה שנקרא קריאה שקטה, הם מיד מצלצלים לאנשים שלהם, עושים ריכוז, ואנחנו שולחים מהגדוד מסעיות שיאספו אותם ויביאו אותם לרמת דוד. הדבר הלך די חלק, די מהר, ובשעה 8:30 בערב כולם כבר היו מרוכזים בכנף ברמת דוד. כל הסדירים, כולל מסוללת מפקדה. סוללת מפקדה, צריך לדעת, זה נהגים, זה מסגרים, זה טכנאים, אנשי תחזוקה, אפסנאים, כל מה שצריך. שוב, חלק מהאנשים היו בסיני, והיו צריכים לרדת לסיני. בכנף היו מתוכננים לבוא בעיקר אנשי מילואים, ואני מדבר על מפקדה. סוללות, תקף נדבר על סוללות. יותר מאוחר, בין 9 ל-10, הגיע מטוס סטרטוקרוזר, ולקח את שתי הסוללות לסיני, שתי הסוללות שהיו חופשה לסיני. וכאמור, אנשים, לא ציודם, כי ציודם נמצא בסיני. אנשים. ציודם, אפילו הציוד האישי נמצא בסיני. אם אני טועה, תתקנו אותי. עכשיו, התכנון מבחינת מפקדת הגדוד היה שבמקרה של פריסה צריך להחליף אותי סגן אלוף, אז סגן אלוף אורן, אברהם אורן, שהוא היה מפקד 883, זה היה כבר, אני חושב, בית ספר לנומם, אני לא אומר, לא. זה עדיין היה גדוד 883, וזהו, בינתיים אני לא עשיתי שום פעולות, לא ידעתי מה קורה. לא יכולתי אפילו להוציא... אחרי הצהריים באיזושהי שעה, הודיעו לי ממקנם, שמגיעות אליי סוללות מ-883 ו-945. מ-945 בלבד. שתי סוללות פיות. בשלב הזה, רק 945 תצוגות. אני יודע שהיה גם 883. לא, לא, רגע. אחד שאומר שהפיל מטוס. לא, יוסי. לא, זה עכשיו. עד שלך. פולי צודק משום שלא יכלו להביא 883 לפני שגיוס מילואים. זה ברור שהוא צודק. אני הוריתי מיד לאנשי המפקדה. היו לנו כמה אנשי מפקדה, מפקדים של סוללת מפקדה, שהם היו המון שנים בגדוד, 20 או 30 שנה, אני לא יודע לספור. אחד מהם היה רס"ר שמחה, שהוא היה, אין משהו שלא זוכר אותו. הוא היה אחראי על מסגרי התותחים, אבל הוא היה משתתף בכל פעילות שהייתה, עוד מימי הקרב על המים. רס"ר שינה גבריאל, שהוא היה קצין האפסנאות, ונדמה לי שאיש הרכב באותו זמן היה סמל ראשון וסרמן. וסרמן. כן. אם אני לא טועה. כן. והם התחילו להוציא כבר, מאחר וידעתי שתי שער וחמש הגיעו שתי סולות במטוס, התחילו להוציא תותחים של הגדוד, אותם התותחים של הסוללות שלא היה, שאמרנו שישארו בגדוד.
הם התחילו להוציא אותם לשתי עמדות, כדי שכשיבואו 9-5, להקל להם את ה... פריסה. לקצר, לא להקל, אלא לקצר את הזמן פריסה, כדי שיהיו מוכנים, מוכן בבוקר. עוד לא ידענו מתי תיפתח המלחמה. והלילה הגיעו שתי הסולות האלה, וכפי שאמרתי, שתי הסולות שלנו ירדו לסיני. אם זה היה באותו מטוס או מטוס אחר, אני לא זוכר, זה גם לא חשוב כל כך. בבוקר, בשעה 6:30, אני הלכתי לישון ב-2 או 3 בלילה, לחטוף כמה שעות תנומה, 6:30, טלפון משריב, שריב אישית, דיבר איתי, ואמר, תגייס מיד את כל המילואים. כמובן, מיד צלצלתי לכנף, לקצין המנהלה של הכנף. נדיר סגל. נדיר סגל בדיוק. בן אדם, משהו נפלא. נכון. לא. רק חבר יקר. מה זה? ידיד יקר. אוקיי. נדיר. והוא הפעיל את הקריאה השקטה של הגדוד. הקריאה השקטה, כרגיל בצהל, הייתה מורכבת שוב ממפקדי חוליות, ממקומות ריכוז, מאוטובוסים שמביאים אותם ממקומות הריכוז. בשעה 6:00 כבר רוב כוח האדם מילואים היה ברמת דוד. ניצלנו את היום על ידי סוללת מפקדה, אותם אנשים שהתחילו להוציא את הכלים של בשביל 9-5, שהם יוצאים את הכלים גם בשביל אנשי המילואים, 4 סוללות מילואים. מפקדי סוללות המילואים, וכאן בזה התקשיתי יותר לאתר, אבל מפקדי סוללות המילואים היו, אם אני זוכר טוב, לא רשום לי פה, היו אשר חלד, שוקי ויטק. בועז וקסמן? לא, לא, לא. לא? לא. תכף אני אגיד לך למה. יורם כהן? יורם כהן, נכון. מינר? לא. לא זוכר מי עוד. מנחם בינר, כן. מי? מנחם בינר. חומי, לא? לא חומי. לא במלחמה. פעם חומי. חומי. חומי, כן. פעם חומי. אז אלה 4. כן. ובינתיים, ואני לא זוכר מאיזה שלב, הודיעו לי שיגיעו שתי סולות מ-883. סולות של 883 היו, אני מבין, סוללות מילואים, אבל על זה זוהר יוכל להגיד יותר, נדמה לי שאתה היית אז בסדיר. אנחנו נעבור עוד מעט לזו. כן. אנחנו הוצאנו את הכלים בשביל כולם. עם שתי הסולות של 9-5 הגיע גם המגד שלהם, טומי, אנטולי יאב. ואנחנו עזרנו לו גם כן להתמצא שם, והוא עזר בפריסת הסולות אחרי שהחיילים, הוא הגיע במטוס יחד עם החיילים, והוא אחרי יום או יומיים הוא עזב את הכנף, הלך לגדוד שלו, היו לו עוד כוחות. כוחות המילואים, ברור שהם לא היו מוכנות לפתיחה באש בזמן. בבוקר נאמר לנו, אני לא זוכר על ידי מי, שהמלחמה כנראה תיפתח ב-6:00. באיזשהו שלב אמרו לנו שזה ב-2, אבל זה כבר היה מאוד מאוד מאוחר. שתי הסולות של 9-5 היו מוכנות לפתיחה באש בקרוב, ב-1:00, אם אני זוכר טוב. ב-1:00, בקרוב צריך להבין, קרוב זה נקרא שהכוונים, שני כוונים, יושבים על התותח, אחד בצידוד, אחד בהגבהה, והם מכוונים על המטוס. התותח הוא חשמלי, אבל הוא לא מכוון על ידי המאחן שהסברתי קודם כיצד הוא
עובד. וזה פשוט כי לא הספיקו. צריך לקחת בחשבון עוד דבר, שחלק מהכלים היו בביקורת, ולקח 24 שעות בערך עד שהצליחו לסגור אותם, בביקורת מחוץ לבסיס. עד שהצליחו לסגור אותם ולהביא אותם לבסיס. 883 הגיעו לפנות ערב, אני חושב, ועל זה זוהר ירחיב את הדיבור. עד כאן השלב הזה של פתיחת המלחמה. תודה רבה לך על יהודה רווה, על הסקירה ועל הפתיחה של הדברים, הקדמה במבוא. ואני רוצה לעבור אל... אוקיי. שניכם רמת דוד, נכון? אוקיי. וכל מתחיל חשיבה. אז שניכם רמת דוד. שמך המלא. שמי זוהר גרינברג. דרגה במילואים. כיום אלוף משנה. ב-73 הייתי סגן במילואים. אבל היית מילואים מקצעיר. הייתי מילואים מקצעיר, השתחררתי ב-1971. התחתנתי ב-1972. וב-1973 הייתי, אני לא יודע אפילו להגיד אם הייתי קצין סוללה או מפקד סוללה, זה אני לא ממש זוכר, אבל הייתי קצין במילואים, ולא הייתי, לא ממש היה לי, לא יכול להגיד אפילו שהייתי בגדוד מסוים, תכף אני אסביר. אני חייב לומר לך שקראתי בחומרים שעברו אליי לקראת הרעיון הזה, את הסיפור של איך אתה מבין שיש מלחמה ומה אתה עושה בנידון, והוא היה מרתק, הוא נתפס את זה הסיפור הזה. תוכל לספר לנו את זה? כן, אולי רק אני אתן את הרקע. אני התגייסתי ב-1968, שירתתי כשלוש שנים. הגיוס היה למערך התותחנים, באיזשהו שלב הוא עבר... הכשרה שלי, כמו של אחרים, עברה למה שנקרא אז בית ספר למומים, אני לא ידעתי שקראו לו משהו אחר, 883, עברתי שם את כל הקורסים הרלוונטיים, עשיתי כמובן, חוץ מזה קורסים צהליים, קורס מקים, קורס קצינים, שלמה חילית בעד אחד, והשתחררתי בשנת קיץ 71, מתעסוקה מבצעי שהייתה בחורה וסמרה, דיונה שנמצאת דרומי לבלוזה, שהמפקד לדעתי היה יהודה רווה, אני אומר מהזיכרון, ומהדיונה הלכתי לפקולטה למשפטים בירושלים. אני לפרנסתי, התפרנסתי ממכירת מוצרים שונים בכל שטחי הגדה המערבית, זאת אומרת, ג'נין בצפון, חברון בדרום, וכמובן כל מה שביניהם, מוכר, וכיוצא בהלם. זאת הייתה העבודה שממנה התפרנסתי, כי לא שילמו לי עבור הלימודים. ושיטת העבודה הייתה שאני הייתי מספק סחורה, לא שלי, של החברה שבה עבדתי, ורובה כספים, מעביר את הכספים לחברה וכך הלאה. לקראת ספטמבר, אוגוסט, ספטמבר, קשה לי סיפה לזכור, אבל בטח ספטמבר, התחילו בעיות גבייה קשות, הלקוחות שלי, לכל אורך הדרך, זאת אומרת, מחברון ועד ג'נין, כולם התחילו לעשות חריקות בתשלום. לפני זה באמת לא היו בעיות, או כמעט לא היו בעיות, אבל פתאום נהיה מצב שפשוט החבר'ה, הוא לא נמצא, אין לי כסף, השבוע הבא, התחיל איזה תהליך שאני שם לב שאני צובר חובות, כי לא משלמים לי, כמובן, לא לי אישית, אני צריך להעביר את הכסף לחברה שהעסיקה אותי. ולכן בעצם נוצר מצב שבסדר גודל של ספטמבר, אמצע ספטמבר, אני ממש הרגשתי איזושהי מצוקה בנושא הזה, ואני ניסיתי לתחקר את החברים מה קרה. חברים הכוונה לקוחות, ואז יצא מרצע מן השק. וכמה מקומות, אלה שהיו יותר נחמדים אליי, אמרו לי, תשמע, אתה בחור צעיר, בטח אתה בצבא, הם כבר לא ידעו, אין להם מושג מה אני עושה, זה לא נושא ששוחחתי איתם, אמרתי, אנחנו מבינים, אתה בצבא, הולך להיות מלחמה. אם ירצה השם, תמות במלחמה, לא נשלם, כאילו, זה עניין עסקי, זה לא משהו אישי נגדי.
אלא העניין לגמרי זה. כלומר, הולכת להיות מלחמה בתפיסה שלהם? הולכת להיות מלחמה, ויסיכוי שאתה תמות, ואנחנו נרוויח את ה... אז עדיף למשוך רגע את התשלום. נכון, אז לכן כל העניין. זה גרם לך שאני במשך שבועיים כמעט, של סוף ספטמבר, תחילת אוקטובר, עסקתי בנסיעות, באופן רגיל, הגבייה והפעולה, יש לי מסלול, אני פעם בשבוע מגיע וגובה, אבל בתקופה הזאת אני נסעתי במיוחד למקומות ציונות כדי לגבות כספים, כי אנשים לא שילמו, ועד הייתי צריך לנסוע במיוחד, לא יכולתי לעשות במסגרת הסבב, והנכון הוא שגביתי מכולם, הגעתי למצב בסוף ספטמבר, תחילת אוקטובר, נותר לי רק חוב אחד משמעותי, בשכם, בעסק שנמצא ליד כיכר השון, מי שמכיר את שכם, מקום די מרכזי בעיר, ואני לקראת יום כיפור אמרתי שאשתי ילידת קריית מוצקין, האמא שלה גר בקריית מוצקין, היא אמרה לכן אני רוצה להיות ביום כיפור עם האמא, סיכמנו שהיא תיסע באוטובוס לקריית מוצקין, אני אסע מירושלים בחיפושית, שזה היה רכב ששימש אותי, אני אסע בחיפושית לשכם, ואני אגבה את התשלום האחרון, ומשם אני אצא כמובן לקריית מוצקין. זאת הייתה התוכנית, וזה מה שעשיתי. לי הייתה תחושה שקודם כל, שאני ממש צריך לגמור את הגבייה. בכניסה הדרומית לשכם, אני נסעתי את זה, ערב יום כיפור, אני מדבר יום שישי, 5 באוקטובר, ערב יום כיפור. סביבות, אלי שני הצהריים, אני הייתי... נסעתי על משהו היום כביש 60, כניסה הדרומית עומד חייל ליד מה שאני חושב נקרא בעד 3 או משהו כזה, אבל יכול להיות שאני טועה בזיהוי של הזה, בסיס הדרכה כלשהו, עמד חייל, קומטת צנחנים על הכביש, הכביש היה הרבה פחות צוען ממה שהוא כיום, צריכים לזכור, אנחנו 1973, לא בגלל עניינים של יום כיפור, אלא פשוט מקום שלא, אין בו הרבה תנועה. אני עצרתי, אמרתי לו, שמה חייל, אני אתה רוצה, אתה יכול לבוא איתי, שאלתי לאן אתה נוסע, אמרתי לו, תשמע, אני יוצא לכיוון קריית מוצקין, אבל אני צריך לעצור בשכם, לעשות איזשהו עניין, חצי שעה, משהו כזה, אם אתה מוכן, לשבת באוטו בשכם, וזה יהיה עיכוב, בהתחלה הוא לא כל כך רצה, אמר, רגע, אמר, בכל אופן, זה מעכב אותו בנסיעה, האמת שאני חושב ששכנעתי אותו, אמרתי לו, תראה, הסיכוי שיבוא פה עוד מישהו, הוא לא גדול, אנחנו כבר בשעת צהריים, נכנס לאוטו, נסענו לשכם, הוא נשאר באוטו, אני עליתי, גביתי את יתרת הכספים שהייתי צריך שם לקבל, ויצאתי משכם לכיוון, לדעתי לכיוון ג'נין, אני כבר לא יכול לזכור בדיוק פרטים, אבל לדעתי לכיוון ג'נין, ומשם צומת מגידו, והלאה. אני שואל את הבחור, תגיד לי, יש, כולם מדברים על מלחמה, כולם שלי זה אנשים שהיו, שאני הייתי מדבר איתם. ואולי אתה אומר, איך אתה יוצא בכלל לחופש במצב כזה? הוא אומר לי, איזה מלחמה? שום דבר, אני יצאתי פשוט יותר מאוחר, אבל החופשות אצלנו איזשהו, יצאו כרגיל ליום כיפור. אני חייב להודות שהנוצר הזה, היות בשירות הסדיר הייתי ברמת דוד, שירתי בגדוד 881, בזמנו, היה שער אחורי של רמת דוד, שכיוון נזרח. גם היום, גם היום. היה שער כפר יהושע. שער כפר יהושע, קיים. היה שער הראשי. לא, שער כפר יהושע האחורי, והוא קיים עליו. היה שער אחורי. שם היה תותר שני. אני אמרתי לעצמי, אני עובר על הכביש, הכביש ממש לא רחוק מהשער האחורי, וואלה, אני אכנס, אני אשאל מה קורה. כאילו, אמנם לא הייתי שייך לגדוד 881, אבל... בכל אופן, אני הייתי מוכן... הגדלת הראש. כן, ואז הבחור אומר, אני אומר, תשמע, לא נעים לי, אבל אני רוצה להיכנס פה פנימה, אתה לא תוכל להיכנס איתי לבד. אם יתנו לי להיכנס, הייתי בתוך שיתון. אם יתנו לי להיכנס, אני לא יודע אם אתה יתנו לך, ואתה יכול, אני יכול לראות אותך בצומת, תתפות, כבר היינו בעצם בתוך ישראל, כן, זה לא נמצא באיזשהו מקום בעייתי. תיקח טרק, זה אומר לי, לא, תשמע, וזה... מה, אף אחד לא יהיה ממילא, כולם... בשלב הזה כבר הרגזת אותו, רוצה הביתה. כן, האמת שלא, לא ממש, לא ידעתי, לא קיבלתי איזה הודעה ממישהו שהולכת להיות מלחמה, הייתה הערכת מצב. אמרתי, והדבר שהכי חשבת, אמרתי, ערב יום כיפור, כולם זה, אפשר כפר יהושע בטוח יהיה נעול, מה, אני לא, אני אקיף את כל הכנף, לא שווה. הקטנתי ראש ונסעתי לכיוון הקריות, ואכן הגעתי לשם.
עם הרכב ועם הכסף, שזה בעצם צריך לזכור הסיבה שהייתי שם ונסעתי לגמור את הגבייה, ואכן זה היה. מבחינתי, שש בבוקר של יום כיפור, שישי לאוקטובר, אני שומע, יכול להיות שחלמתי, אבל אני מבחינת הזיכרון יודע שהעיר אותי מטוס קרב בגובה נמוך, ואז אמרתי לאשתי, זה בטח זאת המלחמה, כי הנה יש מטוס בגובה נמוך, זה לא, ביום כיפור לא מתאמנים, זה לא שמישהו פתאום החליט לעשות איזה תאמין, זה לא הגיוני. אני הולך לברר מה קורה, היה קצת ויכוח עם ההיסטריה של המלחמה, לא נתפס כמשהו באמת אמיתי במשפחה. טלפון, ואני מתייחס עכשיו לנושא הקריאה השקטה, לא לכולם היו טלפונים. טלפונים לידים בכלל לא היו קיימים, אבל לרבים לא היו בכלל טלפונים. בבית של אשתי לא היה טלפון, בכל הבניין לא היה טלפון. זאת אומרת, הדרך היחידה לתקשר הייתה טלפון ציבורי. עכשיו, אני לא זוכר אפילו למה, נסעתי למשטרת זבולון בקריות כדי לטלפן משם ל-883 לשאול מה קורה. בשלב הזה, ובעיקר בגלל נושא המטוס, שאני החלטתי ששמעתי, והתחושה שלי שיש מלחמה, ואז הצלחתי, לקח קצת זמן, משטרה, שיתנו לטלפן, לא באתי במדים או משהו, איזה אזרח, מבלבל את המוח, שזה תמיד דבר לא נכון. בקיצור, הגעתי למישהו בטלפון, אמרו לי, מה זה, תבוא תקף מוניה. זה היה יום כיפור לפני הצהריים, לא באתי תכף ומיד, נכנסנו לאוטו, אני ואשתי נסענו קודם כל להוריד את אשתי בבית של האמא שלי, לא נסענו לירושלים, האמא שלי גרה בכפר סבא, לקחתי את אשתי לשם, ומשם הם לקחו אותי להרצליה, למה שנקרא היום אוניברסיטת רייכמן, ושם ירדתי והגעתי לשם סדר גודל, אני חושב של שעות הצהריים, אחת, שתיים בצהריים, הגעתי, והראשון הלכתי למשרד מפקד בית הספר, שהיה באיזה צריף כזה, ליד חורשת עצים קטנה, ובאתי ואמרתי, הנה אני כאן, ואני מבין שעכשיו אני יורד לסיני, כי את השירות החובה עשיתי בסיני, זה נראה לי הכי הגיוני, שאם יש מלחמה, אז נוסעים לסיני, לא חשבתי בכלל על רמת דוד. ומה שאמר לי, מי שהיה אז המפקד, ואני באמת לא זוכר מי זה היה, אמר לי, אתה לא נוסע לשום סיני, אתה תאסוף פה לקט שכחה ופאה שמסתובבים כאן ותיקח ציוד ממחסני החירום, תפרוץ ברמת דוד. ומאותו רגע זה בעצם מה שעשיתי. מבחינתי המלחמה התחילה באותו רגע שקיבלתי בעצם את הפקודה, סע ופרוץ ברמת דוד. אתה יוצא עם שיירה של משאיות לרמת דוד? אני, כן, הרגלתי שיירה שבה נגררים שלושה תותחים, מערכן שקודם הזכירו, גנרטורים, כל הציוד שנדרש וכמובן, מה שהיה מאוד לא מקובל ולא עשיתי אותו אף פעם לפני כן, כמובן תחמושת שהוצאתם ממחסני החירום הייתה חייבה איזושהי אסרטיביות, כי הנשק אומר, מה פתאום זה תחמושת חירום, מה פתאום? אתה לוקח תחמושת, זה אסור לגעת בתחמושת הזו, זה רק למלחמה. אתה נעשה להוריד את הסימון שזה חירום? הוא אמר את זה לכל הגדולים שבאו למשוך. אני לא יודע, זה כמו מלחמה. זה תחתום לי כאן, תחתום לי כאן, תחתום לי שם, אין לי זה. בפועל, תחמושת יצאה, הייתה הוראת תיחור שאסור לנסוע עם תחמושת בשיירה וזה, אני לא ממש צייתתי להוראה הזאת, לקחתי את התחמושת איתי, אמרתי, איך בדיוק היא תגיע? אני חושב שמאוחר להעמיד אותי לדין על הפרת הוראת הבטיחות הזו. יש התיישנו. הרגלנו שיירה, בשיירה הזאת נסעתי על כבישי ישראל שיותר היו פתוחים. והגעתי לרמת דוד, להערכתי בשעות הערב, ואני חושב בשעות חשיכה, אני לא ממש, כמעט בטוח שזה היה כבר בשעות חשיכה, והתחלנו ישר בפריסה. אני קיבלתי, לא זוכר ממי, את נקודת הפריסה. זה היה ליד השין ג' שפונה לכיוון מגדל העמק. מאחורי, אם זה רלוונטי, מאחורי היה אזור המנהלתי של הכנף, מגורים של חיילים, לא מגורי משפחות. אבל מחוץ לגדר או בתוך הגדר? מחוץ לגדר. זה אזור גבעת עודד של היום, חורשת אורנים כזאת, על תל ארכיאולוגי. אני לא זוכר פה חורשת אורנים,
אזור הפריסה היה די פשוט, הוא לא היה בעייתי, לא היה בוצי, הוא לא היה, אבל זה לא היו עמדות מסודרות כמו בתוך הכנף. בתוך הכנף היו עמדות עם משטחי בטון, שאנחנו פרסנו על האדמה, מה שנקרא, לפי זה. אתה נמצא בעצם בקרבת קיבוץ רמת דוד? נכון. נמצא מחוץ לגדר. אני אומר, למזלנו, היינו במזג אוויר טוב, מזג אוויר כמו היום, למשל, באזור רמת דוד, כשיורד גשם, והאדמה הופכת להיות בוצית, התנועה, במיוחד עם הכלים שלנו, משאיות סיקסי ממלחמת העולם השנייה, לא משהו בדיוק שהולך. מבחינה זאת שיחק לנו המזל, פרסתי את הסוללה, עשינו שם תאומים ומה שנקרא, כל מה שניתן לעשות בלילה, ולמחרת בבוקר התקלנו. מבחינתי זאת הייתה המלחמה, מצאתי את עצמי לא בסיני, מצאתי את עצמי ברמת דוד, לדעתי לבד, כקצין יחידי, לא היה לי, לפי זכרוני, אף אחד מלבדי, לא שהיה צריך, לא כזה עניין קשה, וחלק גדול מהאנשים, פשוט לא הכרתי אותם, והתחברנו במהלך, אני מניח, במהלך השירות הזה שנמשך לזכרוני מספר חודשים, זאת אומרת, זה לא יודע שהתמשכה. רק שאלה אחת שלי, ואז שאלות של פולי על רמת דוד, האם זכור לך הלילה של לפנות בוקר של התשעה באוקטובר 1973, מה שמכונה ליל הפרוגים? אני לא יכול להגיד לכם את התאריך, היה לנו, היה מצב של אירוע שנורו פרוגים לכיוון מגדל העמק, לכיוון הכנף. אני זוכר שהיה לי איזה רעיון מטורף לנסות לנעול עליהם באמצעות המקם. יוזמה מקומית, אף אחד לא נתן פקודה לזה לדעתי, אבל כאילו לנסות לראות אם אפשר לתפוס אותם במקם. אני לא צריך לומר, לא תפסתי לנו שום דבר. אני בכל זאת לא תפסתי כלום. אבל בכל זאת היה מין ניסיון כזה לעשות משהו. צריך להבין שכל הנושא של הלילה היה מאוד מאוד בעייתי לאורך כל התקופה שנמשכה המלחמה, כי לא היה לנו שום אמצעי זיהוי ויזואלי כלשהו במערכת, ולכן בעצם בשעות הלילה, גם כשישבנו בכוננות מיידי, בכוננות מיידי, כאילו נוכל לפתיחה באש באופן מיידי, בעצם היה מצב שאתה יודע שגם אם יבוא מטוס וגם אם תראה אותו, אתה תלוי בפקודות שקיימות, אתה לא יכול לזהות אותו. זאת אומרת, אם תראה אי פעם על מטוס בלילה, זה מטוס שאתה לא זיהית אותו, כי זה פשוט היה בלתי אפשרי לזהות. מטוסים בניגוד למטרות במטווח, הם לא מדליקים אורות או דברים כאלה שיסייעו לך. אז אני זוכר כמובן את האירוע שנורו פרוגים, הם לא נורו ולדעתי פגעו לא רק באזור רמת דוד, גם במגדל העמק, היה דיווח, הם פגעו פה. כל ישראל הודיע, כן. כן, היה איזו הכוונה מלמעלה, לא יודע למה, אבל אני לא חושב שהיה איזשהו אירוע מיוחד בעניין הזה, באזור ש... בתור של הסוללה שאני ישבתי, לא הייתה פגיעה ולא היה משהו מיוחד שאני זוכר. אני רוצה להעביר את רשות הדיבור לאלוף משנה במילואים זאב פולי רונן, לעניין רמת דוד, שאלותיך השניים האלה. בעיקר יהודה. יהודה, האם העברת איזושהי התראה על נושא של פריצת מלחמה לדוף שדה בסיני? לא זוכר. לא זוכר. אוקיי. היה אירוע שקראתי אותו באיזשהו מקום, שאחת הסוללות פתחה באש על מיק 17. אה, אבל הגענו לשלב הזה, לא דיברתי על זה. אוקיי, שזוג סמבדי מגיע לנחיתה ואחד מהם גם מתרסק, כי הוא נפגע לפני זה על ידי, אחרי זה התברר על ידי 37 מילימטר, ולנו לא היה... בכלל ברמת הגולן הוא נפגע. כן, והשאלה... א', מי זה היה המסול שירה, אם אתה זוכר, או אותה סוללה שירתה? ב', האם בוצע תחקיר לאחר האירוע הזה? האם בוודאות היו שם מיק 17? כי כמו הרבה מקרים במלחמה, אנחנו מגיעים מהתחקירים שאני ניסיתי להגיע אליהם. אף אחד לא מכיר כזה מקרה, לא היה בה, לא משלט חיל האוויר, אבל היו לנו כמה וכמה מקרים שלא מזוהים כאלה. אז רק אני, לעניין הפרוגים, אני אגיד שנפל פרוג 50 מטר מהבית שאני גר בו,
ובמקרה לפני שבוע קיבלתי תמונה של הבית שנפגע, שבו נהרג דוד דותן, טייס. דודו דיאמן. מיציק, איציק שטייגמן קוראים לו? כן, דוקטורי. אני לא זכרתי עכשיו שהתחלתי, לא זכרתי את האירוע, מצאתי את זה בתחקיר. ניסיתי לדבר בכל הקבוצות שיצרתי בוואטסאפים, לדבר עם מפקדי הסורים. אף אחד לא זוכר את זה, אבל היה סמל אחד, טכנאי מאחד, בשם מאיר רוזנברג, והוא כתב עוד לפני שאתה שאלת אותי על זה, הוא כבר כתב על זה שהיה שם ירי של כמה פגזים, הוא לא ידע את כל התיאור מסביב, את כל מה שאתה סיפרת, היה ירי כזה, עובדה, כתוב בתחקיר שלי, אבל זה כנראה לא השאיר רושם מיוחד, אני לא זוכר את התחקירים שעשינו ואין לנו את יומני המבצעים, לא יודע להגיד. אני יודע להגיד בוודאות שאני לא יריתי כדור אחד. אם מישהו ירה, זו סוללה שישבה מזרחית. אחת הסוללות שישבו מזרחית. הוא גם חשב מזרחית. לא, הוא ישב פחות או יותר צפונה, צפונית. אני מדבר סוללות שישבו לכיוון אפולה, מגידו, לצערי הרב. המערך המומם לא עשה תחקירים כמו שצריך אחרי מלחמת יום הכיפורים. יכול להיות שברמה הגדודית עשו, ברמה המערכית, שני הכרכים של התחקירים הם... אולי, לדעתי אף אחד לא ירה ברמה דודית, אני חושב שהסיפור הזה זה סיפור שם. לא, לא, יש, אבל גם כתב בתחקיר שהראו 16 פגזים, היה סיפור האם הפגזים האלה הם שהפעילו את הסמבט שהתרסק או לא, התברר שהסמבט נגיד. אני יכול להגיד לכם דבר אחד, שלי היה אירוע בתקופה שהייתי פרוץ ובהתחלה, שאני נעלתי בלילה על מטוס מתקרב, כמובן לא מזוהה, בלי אורות, בלי כלום, נעלנו. ואני לא הצלחתי לקבל פקודה של אש חופשית, לא יכולתי לראות עליו. קודם כל בכנף הייתה אש נצורה, ואם אותו קצין זיהה, כמו שהוא טוען בתחקיר, שני מיק 17 שטסים מאחורי הסמבטים, זכותו לפתוח באש כל זמן שאינה מסכנת את כוחותינו. מהבחינה הזו 100%. מבחינתי, לא זה מה שכתוב בתחקיר. לא זה מה שכתוב בתחקיר. בתחקיר כתוב שהוא ירה כשהייתה עננות ולא זיהו טוב את המטוסים וזה. ולכן מי שישב אז במגדל, כנראה שזה הסמגד או הקבץ. צביקה כהן, כנראה שנתן לו מיד עצור אש והוא ירה 14 פגזים אם אני לא טועה. אני רוצה בשלב הזה לעבור אל הלוחמים, מפקדים ולוחמים שהיו באום חשיבה. יוצא כך שבמקבץ שהגיע לכאן היום יש להם רוב מאוד דומיננטי. מי הוא המפקד הבכיר באום חשיבה? נתחיל עם אילן שהיה שם פרוץ מתחילה, לפני המלחמה. אילן, מהו שמך המלא? שמי גליקסמן אילן, אני הייתי... דרגתך במילואים היום? סגן אלוף במילואים לשעבר כבר לא משרת, פנסיונר. בדימוס. בדימוס, בדיוק. אני הייתי בזמנו מסול סוללה בד, לא היה לי סגן. בין כמה היית ובאיזה דרגה אז? הייתי סגן צעיר מאוד. סגן צעיר מאוד. וביום פתיחת המלחמה אני הייתי מפקד מתחם אום חשיבה, או כפי שנקרא בבל. בסיס המודיעין הגדול, האלקטרוני של קדמת סיני. של חיל האוויר, ובצמוד אליו חפ"ק פיקוד דרום, שאנחנו למעשה נתנו הגנה על שני המתקנים החשובים האלו, ולמעשה אום חשיבה זה רכס הערים הראשון שהוא בחזית התעלה. זאת אומרת, מאום חשיבה ביום בהיר היה בנקל אפשר לראות את קו המים של התעלה. אילן, מה הסדק שלך מבחינת כלים? סוגי הכלים, ארגוני, ואנשים. הסוללה מנתה 4 צריכי 20 מילימטר, דוקני 20 מילימטר, כשהפריסה הייתה בנויה
בצורה כזאת שלושה צריכים במתחם אחד, וצריח אחד שהוא היה קרוב יותר ליחידת חיל אוויר, שהוא היה מין צריח יתום כזה, שעליו פיקד זמירי, הקצין זמירי, שהוא היה מין מספח כזה לסוללה שלי, הוא לא היה קצין הומוגני של הסוללה, אלא על מנת לשלוט על אותו צריח, שהוא היה במחק די גדול, שמו שם, ייצרנו שם הקצין, שהוא היה צריך לתת את פקודות האש. אילן, מהי תודעת התקרבות המלחמה שלך? שימו לב שהנושא הזה עובר כחוט השני. תמיד, ההבנה מתי יש מלחמה. היא מאוד מאוד חשובה. יום קרב, מלחמה או כלום. סוללה הייתה בכוננות רגילה, שגרתית, ללא שום התראה כלשהי. עד כדי כך שהחיילים שיחקו ברחבת התותחים במכנסיים קצרים כדורגל. ואני הייתי בין השחקנים הלא טובים שם והשתתפתי איתם ושיחקנו כדורגל ככה שלא הייתה לנו שום התראה ממש עד לפרוץ המלחמה, או יותר נכון עד לתקיפה פיזית של המתחם. כך שאנחנו היינו ממש בחוסר ידיעה מוחלט. המלחמה מבחינתנו נפתחה ברגע שתקפו אותנו. מהשתיים בצהריים, 6 באוקטובר? בדיוק ככה. מה זה נפתחה ברגע שתקפו אותנו? מה זה תקפו אותנו? היה גל גדול של תקיפות של מטוסים, של סוחוי 7, עד כמה שאנחנו הצלחנו להפחין בהם, בגובה מאוד נמוך. הם התקרבו אלינו מתחת לגובה R. ככה שאפילו היה קשה לצודד את הקנים לגובה של מינוס שראינו אותם כבר, עוד לא יכולנו לראות עליהם, כי הם התקרבו בגובה ממש, גילחו את הקרקע, והאר הוא היה, הוא חשיב הזה, אר גבוה מאוד, ורק בהתרוממות שלהם, למעשה היינו יכולים לבצע, אבל האמת שביף הראשון, שתקפו ושחררו פצצות, לא עשינו שום דבר, פשוט רצנו לתותחים, ולא הצלחנו להסיק אותם, כי ההתראה הייתה אפס. ביף השני הם ראו שלא ירו עליהם, ולא, אין תגובה, הם נכנסו ליף שני. ביף השני כבר הצוותים היו מאוישים, וכמובן המחסניות היו כבר בתוך התותחים, והצלחנו להסיק אותם, לראות. ביף הזה מטוס אחד נמרח על ההר, פגע בצל ההר עם הזנב שלו, ליד הצריח הבודד, ומהפיצוץ שלו הצריח הושבת, הצריח הוא מופעל על ידי מצברים. מהעדף של הפיצוץ של המטוס שם, המצבר ניתק והצריח הושבת. שלושת הצריחים שהיו בפיקוד שלי או באזור שלי ירו שם, ואנחנו הצלחנו להפיל מטוס אחד. שאר מטוסים ששחררו תחמושת, הם שחררו את התחמושת, אבל תחמושת פגעה על צל הער, הער מאוד תלול. אז פצצה שלא פגעה ממש בפסגת הער, היא דרדרה לוואדי. ככה שמבחינת הנזק לא קרה שום דבר לסוללות. ירדו שם הרבה פצצות, אבל אף אחד מהם לא פגע פיזי באזור הסוללה, אלא על מדרונות הער. אתה בן 20-21? בערך, כן. סדירניק. אתה האיש המרכזי, אליך אנשים נושאים את עיניהם. איך אתה מרגיש? אתה, אילן, האיש המרכזי, אתה איש מאוד צעיר. איך אתה מרגיש? האם אתה מרגיש שאתה ככה בהולם לב סביר והכל יוצא ממך נכון, ואתה מתפקד ונותן את ההנחיות הנכונות, ואיפה אתה ממוקם? איפה המפקד ממוקם כשיש רגע כל כך דרמטי, הרגע שכל החיים מתכוננים אליו. בזמן התקיפה אמרנו, שיחקנו ברחבת התותחים, ככה שהייתי במרחק של מטרים בודדים. המפיק הוא גם במרחק, המפיק זה המרכז פיקוד של המסול, של מפקד הסוללה, שנותן את הפקודות אש, ששולט בסוללה, הוא גם במרחק של עשרות מטרים בודדים. מה, אתם על מכנסיים קצרים? נכון, יום כיפור. זאת אומרת, זה קורה? בזמן המשחק? בזמן המשחק, תוך כדי המשחק, הוא פסק וקפצנו. אז זה לא מדהים, לא חיילים מדוגמים. ממש חיילים שנשארו דפוקים ליום כיפור בתורנות.
ומשחקים, וחלקם צמים וחלקם לא צמים, ותוך כדי התקיפה עושים מה שנדרש. איפה אתה מתמקם בזמן התקיפה? במפיל, כל אחד תופס את כל חייל ממש בתרגולת, רצו כל אחד לצוות שלו בצורה אוטומטית כמעט, ודווקא במקרה הזה אני די חששתי שיש חיילים פרובלמטיים יותר, פרובלמטיים פחות, ממושמעים יותר. דווקא החיילים שאני חששתי מהם בזמן המלחמה, תפקדו בצורה הטובה ביותר. הם היו מאומנים, מתורגלים, ועשו את הדברים ממש בקור רוח. לא הרגשתי, לא הייתה שום פאניקה, לא הייתה שום בריחה או השתתחות על הרצפה מחמת הפגיעה של הפיזית בהם. ממש ישבו על הצרכים, כמו בתרגולת שנעשית מאז ומתמיד, ותפקדו בצורה מופתית. ממש ככה. הקור רוח הזה הפתיע אותי. כי ממש, לפי התרגולת, עבדו. ללא סייג נושא עשרה. כשהתקיפה הראשונה נגמרה, איך אתה מתחיל לארגן את ה... אז מיד הרמנו טלפון לכל הגורמים, קצת לברר, בעיקר ליחידת חיל האוויר, שהיא הייתה צריכה כביכול, ציפינו ממנה, שתיתן לנו התראה. אני לא זוכר בכלל, לא זוכר בדיוק, אם הייתה סירנה מטעם היחידות חיל האוויר, יחידת חיל האוויר, או לא הייתה סירנה, כי הייתה מולה והרש, המחריד של המטוסים ושירום הפצצות, ככה שאני לא זוכר אם בכלל הייתה סירנה תוך כדי התקיפה. בתקיפה, ביף השני פעלנו מטוס. פה אני אומר בסוגריים, יש לי פה את הסיכום האותנטי, קצת עם חלודה אפילו של הסיכות, שהתבקשתי כנראה על ידי יהודה או על ידי דוב שדה שהוא היה סמג"ן, לסכם בקצרה את מה שקרה בזמן המלחמה עצמה. אחרי שהפלנו את המטוס, החבר'ה מאוד צפו, הטייס צנח, ראינו מצנח נפתח, אני לא יודע אם הוא נפגע או לא, יותר מאוחר גילינו שהוא נפגע, ואנחנו כשירדנו לוואדי, ראינו אותו מחובר לכיסא מפלט עם המצנח, הרוג, הרוג. לא יודע אם הוא נפגע מאיתנו, או שנפגע בנטישה, או בפיצוץ אחר. לימים, באו אחרי כמה ימים אנשים מחיל האוויר, ודיווחו לנו שאנחנו פגענו במטוס של אחיו של סאדאת. הוא היה עם שלושה כוכבים, אני חשבתי איך הוא שזה אלוף משנה. יותר מאוחר התברר לי שכוכבים אצלם זה למעשה מקביל לסרן. ואנחנו, זה העלה לנו את המורל לסוללה, והנה, אחיו של נשיא סאדאת, שידוע שהוא יצא בתקיפה הראשונה, יותר מאוחר אפילו זה, יש לי פה את היתרון, את מעריב, שיש פה כתבה שהנ"מ באום חשיבה בבבל, הפיל את אחיו של סאדאת. כמובן, פול עם התחקירים המעמיקים שלו בשנה האחרונה, הוציא לנו את הרוח מהמפרסים, וגילה שזה לא בדיוק היה המטוס של אח של סאדאת, אלא עוד טייס בחיל האוויר המצרי. לגבי שאר המלחמה, אז ראשית כל אמרתי שהסוללה הייתה, זה היו ארבעה צריכים. ביום הראשון זה הייתה התקיפה היחידה, שני היפים האלו. לאחר היף השני לא היו יותר תקיפות. וכמובן, נשארנו במיידי כל היום על הצריכים, והתחלנו להתקשר לגדוד, לסמגד שהיה ברפידים, וליחידות הבקרה שאנחנו רוצים, בואו תתנו לנו קשר ישיר איתכם. לא היה לנו קשר קווי איתם אפילו, ואז אני דרשתי שיהיה קשר קווי שם עם היחידה שיכולה לתת לנו התראות. 545. 545, ייתנו לנו התראות אם מטוסים חוצים את התעלה. שאז נהיה יותר דרוכים לקראת במידה לתבוא תקיפה. התארגלנו מזה, סללנו קשר ישיר ליחידה הזאת, והקשר עבד בצורה מופתית. האמת שהם רצו את הקשר הזה יותר מאיתנו, כי הם היו מפוחדים מאוד. ואנחנו בשבילהם היינו כמו גלגל הצלה. למעשה אנחנו היינו הכוח הקרבי היחידי על מתחם אום חשיבה. החיילים עם רמת החיילות הגבוהה ביותר, חיילות הפרט.
ואז הם כל הזמן היו איתנו בקשר וסיפקו לנו ממש את כל האינפורמציה שרצינו, ושהם רצו שנקבל. לקראת הערב, אני מקצר, היה התכוננות, לא היה יותר מדי מה לעשות במשך היום. לקראת הערב של היום הראשון, הגדוד מרפידים התחיל להזרים את הציוד של הסוללה שלי על ידי אנשי המפקדה. החיילים היו, ייצאו את התותחי 20 מילימטר ברוך השיבה ולא יכולנו למטוש אותם. עד שגדוד מילואים היה צריך לתפוס את מקומנו ולהחליף אותנו. ואז הלכנו ופרסנו במשך הלילה את הסוללת 40 מילימטר, הסוללה האורגינלית שלנו, שהייתה פרוסה בגבעה בצמוד למתחם מום חשיבה. במשך כל הלילה פרסנו את הסוללה, לקראת אור ראשון היינו מוכנים לפתיחה באש בכינון מאחן, ברחוק אצלנו זה נקרא, והיינו מוכנים לבאות. מפה לשם, ביום השני, התחילו לראות פרוגים עלינו. אנחנו עוד לא ידענו מה זה המושג פרוג. קלטים. אנחנו ראינו אורות בשמיים, בגבעים גבוהים מאוד, שהתחילו כאילו לעוף מעלינו, לא ידענו מה זה. קלט אחד נפל 150 מטר מהסוללה, לא קרה שום דבר, הוא נפל בוואדי, באחד הוואדיות שם. ניסינו לנעול עליו עם המקם, לא הצלחנו לעשות את זה. יותר מאוחר בכלל הגיעה ידיעה או סברה שיכול להיות שהם מונחי מקם, הטילים האלו, ואז נתנו לנו הנחיה בכלל לא לנסות לנעול עליהם, על מנת שהוא לא יתביית עלינו. זה לא יהפוך לחיית בדיוק. ולחבות את המקם כשיש את ה... ממי הגיעה ההנחיה? מ-545. הגיעה הנחיה כזאת. אנחנו הרבה לא הבנו בזה, ועשינו את מה שאמרו לנו. גם הם לא הבינו. כנראה אף אחד לא הבין בדיוק מה הטיבו של אותו קל. מפה לשם, בשלב מסוים אנחנו ראינו בלילה מטוסי סקאיוק שמאירים מעלינו. אנחנו בהתחלה חשבנו שזה מין הפצצה ארטילרית עלינו, אחרי שנפל 150 מטר מאיתנו אותו קל. ואז התקשרתי שם, אני זוכר, ל-545, למה הסקאיוקים מאירים אותנו? הם זרקו נורים שם, מסיבה שלהם, ואז אמרתי, מפציצים אותנו ואתם חיל אוויר מאיר אותנו עם נורי תאורה של מטוסים, שאנחנו נהיה חשופים לטיווח. יותר מאוחר התברר שזה לא היה ארטילריה, אלא אותם טילי קל. מפה לשם הסוללה פרסה, התחלנו להתמגן. הרבה ציוד לא היה לנו, היה ציוד בסיסי. ובנסיעות לבחה 3, אז עשינו כמה דברים שאולי היה מקובל במלחמה הזאת, לגנוב או לפלח, איך שירצו, כל מיני ציודי מיגון מיחידות שהיו באזור רפידי. השלמות. אם זה השלמות ציוד, אם זה גדרות קונצרטינות, גדרות פזמטים, יתדות. וגם הצלחנו גם לגנוב כמה מוקשי תאורה, היה מין כזה דבר שמוקשי תאורה עם תיל ממאים, שמישהו פוגע בו הוא קופץ ומאיר. ואז הגענו את הסוללה מסביב עם כל מיני גדרות כאלו ומוקשי תאורה כמה שהיו, על מנת, כי החיילים נכנסו קצת ללחץ. אנחנו היינו מחוץ למתחם של אום חשיבה, בודדים בשטח, וזה די לחיץ. עכשיו, לא היה סכין למלות, למגן את התותחים, הכל היה חשוף. עכשיו, גם אום חשיבה זה הר סלעי. גם אין שם חול בכדי למלא את הסכין, כי התשתית היא סילית שם, כך שלמעשה הכל היה חשוף, גם התחמושת, גם התותחים, גם החיילים, גם אם זה כוננות חיר בלילה, אז השתתחו על הרצפה, אבל בלי שום הגנה אלמנטרית שהייתה מתבקשת. לימים, אחרי כמה ימים, הגיעו לנו ידיעות שקומנדו הולך לפשוט על האתרים באום חשיבה. זו הייתה ידיעה כללית כזאת בכל הגזרה,
ואז שלחו לנו את היחידה הצנחנים הירושלמי שהגנה עלינו, אבל לצערי זה חבר'ה מילואימניקים שבאו, חלקם באו עם כלבים, קיבוצניקים, חבר'ה טובים, אבל אחרי יום לקחו אותם ישר לחווה הסינית. מפה לשם הגענו ליום השלישי. ליום השלישי של המלחמה, אני מקצר, זה היה בשעות הבוקר, אם אני לא טועה איתן, התקיפה. צהריים. צהריים, בשעות הצהריים, רביעייה של מיג 17. רביעייה של מיג 17 בא בגובה נמוך, ומתרומם, ובא לתקיפה. באותו עת ממש נוחת בחפ"ק של פיקוד דרום, הליקופטר, עם צ'יטה, משה דיין וגנדי. אנחנו עשינו סרטון, נפגשנו לא מזמן אצל צ'יטה בבית, ועשינו סרטון שהוא מספר בדיוק על החוויה שהוא עבר יחד איתנו מהתקיפה הזאת. גם כתב את זה בספר שלו. וזה מופיע כמובן בספר, לך השמיים, לך הארץ. השמיים אינם הגבול. השמיים אינם הגבול. מופיע בדיוק הסיפור הזה, שהוא יורד מהמסוק, אותו עוד ממשיך להסתובב, ותוך כדי זה מתרומם את הרביעה הזאת לתקיפה מתחת לאר, מתרומם, ואז הסוללה, כמה שאני הספקתי לראות, כי אני הייתי עם הפנים לסוללה של איתן, בגב שלי הייתה הסוללה של דורון בן אליעזר, כך שאותו לא ראיתי, אם הוא יורה או לא יורה, והסוללה של איתן ושלי מעסיקות את המטוסים. ואז המטוס הראשון והמטוס השני נפגעו, הזוג השני ישר ברח. לא הספיק לי להיכנס לתקיפה, נטש וברח, וצ'יטה מספר שם שלולי, שהוא דוחף את משה דיין ואת גנדי לשוחה קרובה שהייתה בקרבת מקום, שלולי זה הוא היה, כי הם הצליחו לשחרר חימוש שם, אבל מיד נפגעו, הוא חשש מהירי תותחים שלהם יותר נכון, כי הם התחילו בירי תותחים המטוסים, והוא חשש מפגיעה, הוא דחף אותם לתוך התעלה, וזה למעשה הוא מתאר איך שהוא ראה חור נפער במטוס, ושהוא צולל ומתרסק על הקרקע, הטייסים לא נטשו, שני הטייסים לא נטשו, התרסקו על צל ההר, ולמעשה הוא אומר, זה הציל אותנו מפגיעה בשר הביטחון ובי ובגנדי, והוא אומר, תחשבו מה היה קורה לולי שר הביטחון היה נפגע במלחמה המזופתת הזאת עם כל הטראומה של הימים הראשונים. כמה מטוסים הופלו שם? אחד? שניים. שניים מיג 17. שניים מיג 17, והשניים הנוספים, הם, איך שהשניים הראשונים התרוממו וראו כנראה, הטייסים ראו אותם נפגעים, הם נטשו. אנחנו מדברים על אותו יום. על היום שלישי. כי הופלו שם סך חמישה כלי טייס. עכשיו, המטוסים טסו כל כך נמוך, שאנחנו ראינו את החופה של הטייס. זה ממש היה כאילו הצגה לפנינו. אנחנו היינו גבוה, הם היו נמוכים. לפני שהם התרוממו, ראינו אותם בבירור. זה היה היום השלישי של המלחמה. במאחן או בקניון? הסוללה שאני לא זוכר אם זה היה במאחן או בקניון ישיר. אני לא זוכר את ה... אנחנו בקניון ישיר ירים. יש עוד אירועים מבצעיים שאתה רוצה לזכור? מבחינת אירועי נ"מ, זה למעשה, וזה תמה המלחמה של נ"מ אצלי בסוללה. אצלי בסוללה. היו אירועים של כל מיני סיפורי רקע על מה שהיה בסוללה, אהבה וכל זה. אבל מבחינת אירועי נ"מ, זה היה האירוע היחידי, הנוסף היחידי שהסוללה השתתפה. ב-11 באוקטובר נורו עוד פעם טילי קלט למתחם, ולגדוד 881 אושרה הפעלה של טיל קלט. לא יודע על זה שום דבר. אני... זה מה שחיל האוויר אישר. מי? חיל האוויר אישר את זה. ביום שפעלו... אני לא יריתי על קלט, ירינו על קלט, אבל ביום השני. ואז ראינו שהוא מחוץ לטווח, או שבכלל לא הצלחנו לנעול עליו, מעבר לזה... יש לי טבלת הפלות מאושרת, אז זה אולי הקלט שנפל ל-150 מטר, אולי לזה מייחסים, אני לא זוכר. אבל בחץ עלינו לאוקטובר, אבל בסדר לא. אני רוצה בשלב הזה
לעבור אל האנשים שנמצאים פה לצמחה, אילן? כן, בבקשה. בסדר גמור. תודה רבה לך, אילן גליקסמן. צה"ל מילואים על תיאור של בעצם קצין סדיר צעיר שמתמקם או ממוקם כבר בהגנת אום חשיבה, בבל ויחידות חיל אוויר שם, אל מול שתי התקפות אוויריות עיקריות שתוארו כאן, אחת על פתיחת המלחמה ואחת ביום השלישי, המלחמה 8 באוקטובר. איך קוראים לך? יוסי פולק. יוסי פולק, דרגתך במילואים. היום סמל ראשון. בן כמה אתה אז? אני בן כמעט 19, התגייסתי בפברואר 73. ו... צעיר מאוד. צעיר מאוד, פברואר 73. טירונות והמקצוע. טירונות, בית ספר לנ"מ, שובצתי לגדוד 881, תותחן 40 מילימטר. וכמו שנאמר, אתה עושה חצי שנה בארץ, חצי שנה בחוץ לארץ, לא חשיב. ותנאים שכל שבועיים אתה משרת, נדמה לי שבועיים באום חשיבה, ושבוע אתה יוצא לחופש בבית. אתה חייל שלו? אני חייל שלו ושלו, של שניהם. ואני בזמן, לפני, כשהייתי ברמת דוד, אז כמו שהזכרתם את הכפר יהושע, אני הייתי בתותח שנמצא בדיוק שם, שהמטוסים היו מריצים את המנועים וכל זה, היינו סופגים את כל העדף ואת כל מה שהיה שם. היה, גם לא לנו מבנה, ישנו באיזה חושה כזו, שם סידר לנו בכפר יהושע, יד התותח. טוב, אז הגיע הזמן שלנו לרדת לסיני, רפידים, קצת סלבטים, ואחר כך אנחנו עולים לשירות באום חשיבה, שירות רציף. וחיי שגרה, כלום, לא משהו מיוחד, התראות, עניינים, רק אני יודע שקור נורא, וגם לא היה לנו, הזכרתי את המיל שנל, שלא היה לנו דובונים, אז היינו מילים כאלה ארוכים כאלה, אני חושב מהצבא הגרמני שזה עוד היה, וגם את החושות שבנינו לנו ממשקי חול ומכל מיני דברים כאלה שבהם ישנו, ומלך ברוני שדה וכל מה שאפשר היה לסבול שם. ואז מגיע תור שלי לצאת לחופשה רגילה, ואני יוצא מרוצה שאני מגיע לחופשה רגילה, שזה בערב יום כיפור. מגיע הביתה, נדמה לי זה ביום חמישי, אני יוצא לרגילה, ביום שישי אני אוכל צהריים עם ההורים שלי, אני גר בבת ים באותה תקופה, ובשעה 2 מגיע טלפון, תחזור ליחידה. אני אומר לך, אני אחזור ליחידה. מאיפה אני יודע איך להגיע עכשיו לסיני? זה סיפור, מאיפה... אומר לאבא שלי, תסגור, אני לא הולך. לא חוזר ליחידה. טוב, אני הולך לבית כנסת, אני שומע, מתחילים להתלחש שחיילים חוזרים ליחידות. אז אמרתי, יכול להיות שזה אמיתי. אז אמרתי, אבא, אני צריך לחזור. אז אני חוזר הביתה, שם את המדי א', לא הדקון, מה שהיו פעם החקי, היה לי ארומט, אני גר בבת ים ברחוב רוטשילד, ומתחיל ללכת. היה לך ארומט FN. ארומט FN, ארוך, ואני מתחיל ללכת. לא יודע לאן אני אגיע, אבל אני מתחיל ללכת. עד שמגיע ליד המצבה, בא איזה טנדר חייל, בוא, לאן אתה? אמרתי, לא יודע, אני צריך להגיע לסיני, לא יודע איך להגיע, אבל אני אגיע. ואז הטנדר הזה אומר, בוא אני אקח אותך עד ליפו, ושם יש איזו התארגנות, יקחו אותך. באמת, יגיע יורד אותי ביפו, גם חיכיתי שם, אחר כך בא איזה עוד איזה איסוף, לקחו אותי ליד אליהו, לאצטדיון, שם התחילה התארגנות, ואחר כך משם לקחו אותנו לשדה דוב בלילה. בשדה דוב אמרנו, עכשיו תחכו, יבוא מטוס ויוריד אתכם לרפידים. אני זוכר שאמרו, מי שצם, מי שרוצה לאכול, שמו חלות, ואני צלצלתי הביתה ואמרתי שאני מצטער שאני שובר את הצום ולקחתי חתיכת חלה ואכלתי, כי לא ידעתי מתי אני אוכל פעם הבאה, וממש אכלתי ככה כדי למלא את עצמי.
כלומר, אתה מתחיל להבין שמשהו מאוד מאוד חריג כן, קורה. כן, כן. כי אתה שובר את הצום. שובר את הצום, ואני יודע כמה זה חשוב, אני צם כל שנה וכל זה, ואני ממש כך בוצע את החלב ואוכל למלות את עצמי. ואני מבין שאוקיי, מגיעים, מתחילים התארגנות, הגענו לשדה דוב, ובא מטוס, נדמה לי זה היה סטרטוקוס או ענק כזה, לקח את כולנו, הוריד אותנו לרפידים, ורפידים יד התחילו לפתוח את הימחים, ובואו נתארגן לעלות לאום חשיבה. אז כל אחד התחיל לעבוד ולהוציא את התותחים ואת המקן ואת כל מה שהיה, והמסעיות, אדם אומר סיקס, אבל היו הזילים כאלה, שעד שזזנו איתם ועד שהם עלו ועד שהגיעו להר, אני לא אשכח כל הדרך, ונסענו לאני חושב 5-10 קילומטר, בקושי הם גררו את כל התותחים עד שהגענו להר של אור חשיבה. אבל הגענו, ואנחנו כנספחים ש... יצאתי לחופשה, התארגנו כסוללה נפרדת שישבה ממש בין הוואדי לבין שני ערים כאלה. שמסתבר שמהוואדי הזה גם יצאו המטוסים. ואני הייתי בתותח ממש בקצה ההר ליד הוואדי הזה. והתחלנו לפרוס את התותחים, וכמובן שזה מסורבל, תעשה הגבלות, תעשה זה, תעשה לוקח זמן, ואני אומר בוא נהיה מוכנים בכינון ישיר, לא. המפקדים צודקים, אמרו אתם תראו, נלך לפי הספרים, ואנחנו עובדים לאט לאט לאט, ואין תחמושת בתותחים ואין כלום. ואנחנו עוד לא מוכנים עם התותחים. אבל בשעה 2 אני רואה את המטוסים יוצאים מתוך הוואדי. אני רואה את הטייס, אני מסתכל לו בעיניים. איזה מטוסים? סוכוי, מינג 21. יצאו מתוך הוואדי. אני מסתכל, ממש, אני רואה את הטייס כאילו מסתכל עליי, היינו מרחק אולי 20 מטר ממנו, הייתי ממש ממנו. היה לי חבר, היה לו מקלעון אפן. אני אומר, תביא אותו, אז לימדנו תרגולת שמחזיקים את שתי הדורגלים ככה, ויורים. אמרתי, תחזיק ככה, בוא נראה. יריתי שני כדורים, והיה מעצור. רומט, וככה הם התחילו לצאת, ואתה יודע מה, אמרו לנו תברחו, אבל אין לאן לברוח להסתתר אפילו, כי אנחנו בצל הר שאין, מצדנו זה אין כלום, אתה לא יכול אפילו לברוח ולהסתתר, והמטוסים יצאו, והתחילו לפצות את כל האזור, אני זוכר שהיה דמה רחוק, ששם הם הורידו הרבה קצצות בדמה הזה, וכיסו אותו, אבל היום הזה עבר, כמו ששמעתם בהפלה שהייתה הפלה אחת ממש באום חשיבה, אני יודע עד כמה שאני יודע שזה היה הצוות שאני יצאתי לרגילה שהחליף אותי דודי מגידו, ואני לא אשכח שאחרי ההפלה אני תפסתי מין איזה שעננות כזה, אפילו ירדתי לוואדי למטה, אמרתי אנחנו צריכים, אני צריך להביא איזה הביתה, איזה מזכרת מהפלה. שיאמינו לי בבית. שיאמינו לי בבית, אמרתי אני רוצה את הסכין של הטייס. ואסור היה לרדת, אבל אני הראתי ופתאום חיילי חיל אוויר שם שבודקים את המן, מה אתה עושה פה חייל? אמרתי, אני רוצה איזה משהו להביא הביתה, שיהיה לי איזה. אז מצאתי איזה קופסה שכתוב ברוסית עליה משהו, אמרתי, אני אקח את זה, שמרתי את זה. כמובן שהגעתי לרפידים לטוס בחופשה הראשונה, אמרו זה שלל, לקחו לי את זה ולא היה לי מה להחזיר. עד היום אין לך מזכרת כזאת. אין לי מזכרת, אבל הלילה ירד. ודבר ראשון פרצנו את השקם, כי לא היה לנו אוכל, אכלנו מצופים כמה של כל אחד מה שהיה. את הנגרר שקם? את הנגרר שקם, פרצנו אותו ואכלנו מצופים, מצופים, כי אני לא אכלתי מאז יום לפני. זה התחלנו לאכול את המצופים, אמרנו אני יודע מתי יביאו לנו אוכל, עוד פעם אנחנו תקועים גם, זה מלשונית כזו של הוואדי שהייתה. והתחילה המלחמה. יום השני פתאום אתה רואה את הימים, מטוסים שלנו נכנסים לצלילה, לתקיפה, בסיניים נכנסים לוואדי, ככה בתוך הוואדי. וכל פעם שהם נכנסים לוואדי שהם לידינו, הם עושים ככה בכנפיים שנדע לזהות אותם, שלא נראה בטעות עליהם. והייתי מסתכל לבתעלה, אתה רואה אותם כמה נכנסו, פתאום השמיים מתמלאים טילים וכמה הם הפילו לנו וכמה חזרו, זה היה... עליתי למשקפת של המאחן לראות איך השמיים התמלאו
בכלים שמורידו לנו ממש ככה, כמו זבובים את המטוסים. והיו תקיפות שאני זוכר שחיל אוויר פיזר מוץ כזה כדי לשיבוש. לשיבוש הירי שלהם של הטילים. אבל החלק המשמעותי ביותר, אני חושב שזה באמת התקיפה הזו של היום השלישי, שאני ישבתי כבר בתותח, הייתי כמו הנווט, הנהג. 40 מילימטר. 40 מילימטר, אנחנו בכוננות, ואומרים לנו שארבע מיגים, לא יודע איזה שעה זה היה מגיע ככה, ואתה יושב מוכן, ואתה רואים אותם, ואסור לך לפתוח באש, לא נתנו פתיחת אישור, פתיחת אש, והם יורדים ממש נמוך עלינו, כבר אתה מתחיל לראות, לשמוע את הרעשים ואת הכל, ופתאום קיבלנו אישור פתיחה באש, אני זוכר את הפגזים, כל פגז 40 מילימטר שאתה לוחץ בסטיק ויורה ויורה, ואתה רואה את שני פיצוצים כאלה של שני מטוסי מיג מעליך, שזה היה ממש קרוב, שני מיגים נכנסו לתוך הוואדי, שני הפנטומים שהיו בהגנת שטח למעלה, אני זוכר מיד רדפו אחריהם, השחילו להם שני טילים וגמרו אותם מיד לגמרי. אם נסתבר שבאחד הפנטומים האלה היה רון פולדאי, היה הטייס. אז זה הייתה ממש, אתה יודע, שאתה אומר בתור חייל מ"מ, אתה מחכה לאיזה משהו שיקרה שתהיה בקרב, זה ממש הייתה עבורי, עבור כולם, קרב אמיתי שתוך כמה שניות אתה רואה את השמיים פיצוצים ואת כל הפגז של 40 מילימטר, מה הוא עושה, ואתה יורה ויורה, ואתה רואה איך אתה פוגע, משמיד את המטוסים האלה, וזו החוויה שמשכה אותי, ואני למזלי, אולי למזל, אני לא יודע אם ראיתם, אני, הייתה לי מצלמה, שאני הבאתי אותה והעברתי לכם גם תמונות, ששם רואים גם את שברי המטוס, וגם רואים את החבר'ה שהיו אותי, שאני כל כך רוצה לראות אותם, את הצוות שהיינו, שאתה חי בתותח כזה, אז אתה חי הכל ארבעה חבר'ה, חיים לבד. אתם, הרי כל תותח כזה מנותק מאחרים, הוא נמצא במקום, ואתה חי את החיים ואת כל מה שאתה, את ההווי ביחד, בין כולם. אכן הטקסט שקיבלתי והתמונות, נתנו לי תמונה כוללת שמאפשרת לי לשאול אתכם, אני הייתי בסך הכל בן שלוש באירועים המתוארים. אלו הם שני האירועים המבצעיים הגדולים. היה גם האירוע שהזכרתם עם הקלט. מה אתה זוכר מהקלט? ואני זוכר אותו מתקרב לאט לאט. ואנחנו יורים והפגזים נופלים. לא מגיעים לנו. יום או לילה? בלילה. בלילה. כי זה היה טורה, זה התקדם ככה לאט. ואנחנו יורים אבל הפגז לא מגיע. הוא היה ממש, ראית אותו נוטב נופל, לא היה מגיע, והמסול, לא יודע, מצעק, תירה, תירה, אמרתי, אנחנו יורים, אבל אתה רואה ממש שזה, אתה לא מגיע אליו, ואחר כך הסתבר שהקלט הזה פגע ב-511, או במקום אחר, ואתה מרגיש ממש, שאם יש לך תותחים שאומרים לך, 1,500 מטר אנחנו מגיעים, ואתה לא מצליח להטיל את המטרה. וזה תסכל משהו ככה. אבל התקופה הזו שם, שכל הזמן פחדת מהקומנדו ופחדת מהזה, וראית את המטוסים שלנו שנפגעים, וראית את ה... לחיות כאילו בחזית בקו הראשון. אפרופו המטוסים שנפגעים, כשאנחנו ראינו המטוסים ביום הראשון כבר שנפגעו, כמו איזה עמודי חשמל שעפו לכיוון המטוסים, ואתה רואה אותם בעיניים נפגעים. אני התקשרתי לבח"א 3, אמרתי, מטוסים שלנו, אני רואה מטוס נפגע, אם אפשר לשלוח חילוץ, אז אומרים לנו, אין לנו כרגע מסוקים לחלץ. אני נשארתי עמום. זה רגעים קשים, זה נותן כל דבר שלילית. אני נשארתי כפור באותו רגע, זה היה ביום הראשון, שכבר ראינו את הנפילות של מטוסים. השפעה מאוד שלילית על אנשים שרואים דבר כזה. הרג אותי. טייסים הרי ידענו שזה היהלום שבכתר, אז אותם אין לי איך אפשר לחלץ. זה אותי, זה מכה מאוד חזקה שאני קיבלתי אחרי התקיפה הראשונה שגם לא ידעתי, זה ימאם אותי פעם שנייה. כל התקיפות התחילו בתוך המסדרון הזה הצר של הוואדי שאנחנו היינו שם עם התותחים, דרך אגב היה לנו 40 מילימטר
ואחרי התקיפה הראשונה שמנו עוד צריח של 20 מילימטר בקצה, כי אמרנו אם עוד פעם יעלה מישהו ככה, שיקבל מנה שנטבח אותו. אבל כשהמטוסים שלנו נכנסו לתקיפות נמוך, הם נכנסו מתוך הוואדי הזה, ואתה ראית את כל סוגי המטוסים, מסמבדים וסקיוקים, אני זוכר שאת המיראז'ים אמרו עכשיו צובעים בצבע משולש צהוב, שלא ניתן בזיהוי, עם המיראז'ים הלובים, ואנחנו היינו כל הזמן בכוננות וראינו את כל המטוסים, את כל הקרבות, וגם שמענו בקשר כל הזמן, אני לא אשכח, שמענו שאלוף מנדלר נהרג. אז הרגשנו ממש קרובים לחזית, כי ראינו ממש, ראינו את הכל, וכל הזמן היינו בכוננות, וכל הזמן כאילו אתה מחכה מתי יבוא הגל הבא. יוסי, אני מודה לך, ואני רוצה לעבור לאיתן. איתן, שבחה המלא. איתן סתר. דרגתך במילואים היום. סגן אלוף. ואז? סגן, שימשתי כמפקד סוללה ד' בגדוד. היית קבע או סדיר? זאת אומרת, חובה או קבע? בן כמה? חובה לקראת הקבע. חובה לקראת הקבע, בחור בן 21? כן. כמו אימא. חד שלי. איך אתה נכנס ללחימה? איפה אתה נמצא? כך. בתחילת הלחימה. לפני, נותק. הימים שלפני יום כיפור תפסו אותנו בבית. אני לא זוכר, להערה של יהודה מההתחלה, האם אנחנו היינו בחופשה או שהיינו אותה סוללה שהתעלמה עם קורס הקצינים. כשאני מנסה לרענן טיפת הזיכרון, יכול להיות שהתאמנו עם קורס הקצינים. בכל מקרה, ביום חמישי היינו בבית, הגענו הביתה. ממש מספר שעות אחרי שהגענו הביתה. באמצעות הקריאה השקטה קיבלנו הוראה לחזור לרמת דוד. איפה הבית? גרתי ברמלה. הבית היה, כן, גרנו ברמלה, הבסיס היה ברמת דוד. הפעלתי, ניסיתי כמיטב האמצעים עם הטלפונים וכולי, כמו כולם להפעיל את לקרוא לאחרים. לקראת השעה 4:30 של אותו היום, של יום חמישי, כבר היינו ברמת דוד. שישי. חמישי. שישי, ערב יום כיפור. שישי לחוד. נכון. אני זוכר שהיו מספר קוריוזים בדרך, אחד הקוריוזים היה שהגענו הביתה, כנראה מאותו אימון וכולי, הייתי עם ג'יפ של הגדוד, בדרך לרמת דוד הרגשתי שהדלק עומד להיגמר, בוואדי ערה. נכנסתי שם אחד הכפרים הערביים במוסמוס, וביקשתי שיסייעו לי בדלק, שום תחנה לא הייתה פתוחה, מילאו אותי בדלק ונתנו לי עוד ג'ריקן בנזין ונסעתי לרמת דוד. התחלנו לרכז את הסוללה. הגיע באמת הסטרטו קרוזר המפורזה שהיה אמור להוריד אותנו לרפידים. את שתי הסוללות באותו המטוס, כן. הוא היה ידוע כמטוס מאוד בלתי אמין במנועים שלו. אז אני זוכר שהוא אמרי, אני חושב עם מנוע אחד פחות, עם שלושה, נאלצנו בדרך לנחות בבחר 27 כדי להחליף מטוס ולעלות על סטרטו קרוזר אחר לבחר 3. הגענו לבחר 3, לקחנו את הציוד התורן שהיה שם כדי לעלות איתו לאום חשיבה. עוד פעם, סיפור התחמושת חוזר על עצמו. חויבנו לצאת בלי התחמושת, התחמושת הגיעה בהמשך. ועלינו לאום חשיבה בעליות עם הסיקסים והזינים וכולי, אותו הדבר, והתחלנו לפרוס בעמדה הראשונה, השמאלית, על הגבעה. אני מנסה להמחיש לעצמי את זה, בכניסה לאום חשיבה. איזה כלים אתה פורס? 20 או 40? 40. סוללה סטנדרטית של שלושה תותחי 40, מאחד וצריך 20 מילימטר. שאני לא זוכר אם צריך 20 מילימטר היה שם או שהבאנו אותו איתנו. העלייה על הגבעה הייתה יחסית קלה, התמקמנו בתקיפה הראשונה של יום שבת, של יום כיפור, של תחילת המלחמה. הגיעה המשאית עם התחמושת, אנחנו כבר היינו פרוסים, התחמושת עוד לא הייתה אצלנו, התחמושת הייתה בעלייה לגבעה, ואני זוכר את אחד החמשים שלנו, של הגדוד,
את גורן, שהוא היה הנהג של מסעית התחמושת, כשהוא שמע את התקיפה, אז הוא ברח מהמסעית והתחבא מתחת למסעית התחמושת. שזה... וזה לא סיפור, זה אמיתי. טוב, ראינו, שמענו את התקיפה הראשונה, אבל ברור שעוד לא יכולנו לעשות שום דבר. אתם בהתארגנות בכלל? אנחנו בהתארגנות. המשכנו להתארגן, ביום שלאחריו לא קרה כלום. פרט לשגרה, פרט לכוננות. ביום השלישי. 8 באוקטובר. ביום השני, צורף אליי מולי לוין, זכרונו לברכה, כקצין הסוללה. הוא לא היה קצין אורגני שלנו, הוא כנראה היה בתפקיד מטה, אני לא זוכר, או בבית הספר הלאומי, הוא שובץ אלינו כצוות חירום. ביום השלישי, כשהייתה התקיפה השנייה הגדולה, אז הוא היה הקצין שישב במפיק על התיבה. הסוללה העסיקה את אותם המטוסים של הסוללה של אילן העסיקה, העסיקה מרחוק, בכינון מאחן. באמת הוקלו שני מטוסים, ואני לא יודע להגיד ממה, אבל אם משהו נסתח לזכות הסוללה הזאת, אז לזכות מול יושעו זה של... העיקר שזה 881. העיקר זה שזה 881. הכל נשאר אצל יהודה, הכל נשאר אצל יהודה. במשפחה, נשאר במשפחה. בדיוק. בהמשך, סיפור הפרוגים, אני זוכר שראינו, אבל לא זוכר... קלטים. לא זוכר שהעסקנו משהו. בהמשך צורף אלינו צוות של מילואימניקים מאוד מאוד מבוגרים להעסיק את צריח 20 מילימטר. לאייש. מה? לאייש. לאייש, צריח 20 מילימטר, ולהעסיק באמצעותו את המטוסים. שום דבר מיוחד מעבר לזה, פרט זה שמתי עושים הביתה או מתי נגמרת המלחמה, זה היה בעוד 3 שבועות. זאת אומרת, לא שבועות הזה, לא שבועות ההוא, אלא שבועות ההוא. בעדה, בעדה, בעדה. כן, בדיוק. אבל מי שרצה לצאת למשלחת, יתארגנו גם לארצות הברית, לבולקנים ולצ'פרלים. לא מאיתנו. לצ'פרלים, לא לבולקנים. לא מאיתנו, לא מתוך הסוף. צ'פרל, לא וולקן. אפשר לשאול שאלה? אחר כך. תודה רבה לאיתן. ואני רוצה לעבור אל... ציון נגר. ציון נגר. נץ בלעז. ניץ? נץ. נץ. משה תראות מגרציון. מגרציון. אתה בן כמה אז? אני התגייסתי בפברואר 69. ביום של המלחמה, דוב שדה, לא זוכר, שיחקנו שפש או משהו כזה, הוא עבר, הוא אמר, ברבע לשתיים, מלחמה. רגע, אז אתה בקבע כבר? או מילואימניק? הוא בקבע. באיזה תפקיד? הייתי רב סמל מפקדה. הייתי אצל אילן, הייתי באילן. אז לא מפקדה, שהסולה של רב סמל יש לי בסולה. אה, אצלו בסולה, כן. אבל אתה איש המנהלה של הסולה? לא, אז מינו אותי להיות אחראי שם לכל. דוב שדה אמר לי, תעשה סיבוב בסולות, תקח כלים, לך להביא אוכל 545. הגעתי ל-545 וכבר ראיתי את ה... מטוסים שם, כשהיינו שם, כבר ראיתי את המטוסים. קבצנו מהמסעית, אתה זוכר מסעית, אילן? כן, קבצתי מהמסעית, ונכנסתי לשוחה שהייתה, שלא הייתה לא שוחה, זה היה מוליך כזה, לתוך התעלה, לתוך הבונקר הגדול שם. והיו בונקרים גדולים. עכשיו, חלק מ-545 כבר היו בפנים. לא נתנו לנו להיכנס. אמרו לנו, לא, לא, אי אפשר, זה רק שלנו. אנחנו עלינו למעלה, ומצאנו מקום להיכנס, עם המרכבים שלהם שם, של 545, נכנסנו לשם. באיזשהו שלב יצאנו משם והלכנו עוד פעם לבונקר. שם זה יותר בטוח. כי הבונקר, הכלים שלנו יותר גבוהים. איפה שהתעלות היו, זה יותר דנוך ויותר בטוח. גם כשאתה מוביל לשם, זה מוגן משני הצדדים. אנחנו לקחת אוכל. יום קודם, אני הייתי ב-545, הסתכלתי, ראיתי את החדר אוכל, ראיתי... לא היינו שם הרבה זמן לפני המלחמה, אני חושב. לא זוכר. 3 חודשים. 3 חודשים. אז אני ראיתי את המקום, כי היינו מתאים אוכל משם, נדמה לי. אז כשאנחנו הגענו לשם, אחרי שהייתה הפצצה הראשונה, הלכתי לחדר אוכל,
השאירו את הכל על השולחנות, הם הלכו לאכול, נתנו להם שיעור לאכול, בהבר של 5-5. אני הלכתי לשם אחד האוכל, ראיתי את כל מה שהם שאירו, לקחנו כל מה שיכולנו, אבל לא היה לנו להעביר את זה, לא היה לנו מסעית, המסעית הלכה כפות. וחיכינו שיקחו אותנו משם, אין לנו אותו, אין לנו כלום, ופחדנו להסתובב שם, ואף אחד לא רוצה שניכנס אליו, הרגשנו לא טוב, התחלנו לצלצל. טלפונים. אה, בכזה. כן, אנחנו... אנחנו נמצאים ב-545, צריכים לקחת אותם, יש לנו אוכל, יש לנו דברים, רוצים לקחת, אין קול ואין עולה ואין קשב, אף אחד לא עזר לנו. עד ש... אני זוכר איך הגענו בחזרה לשם, איזה טרמפ או משהו, הייתי אני הנהג ואני. לא יודע אם זה היה ביום הראשון של המלחמה, כשדוב שדה ירד להביא את ה... את החליפה. את הכנף שלו, את הרזל, את הטייס. כן. ביום השני. אז הוא ירד מצד אחד, אני ירדתי מצד השני. ואמרו שהוא עלה, אמרתי, הוא עלה רק עם הדרגות, נדמה לי, רק עם הדרגות. אמרתי, אולי נראה דברים יותר מעניינים. ירדתי, לא מצאתי שום דבר. חיפשתי, לא ראיתי, לא טייס, לא כלום. ההר היה עם צלע כזאת גדולה, זאת אומרת, משופעת חזק, שאי אפשר לעשות משם, מי שנופל שם, גם טייס שצונח רגיל, הוא מתגלגל וגומר את זה שלו, כמו הכבש ביום הכיפורים, לעזאזל, כבש לעזאזל, ככה אותו דבר, מתגלגל, גומרים את החיים. אז הוא גמר את החיים שם, זה שצנח אצלנו. עכשיו, אני ראיתי שיורים עליו, הייתי ממש מודע, אמרתי, שלנו, לא שלנו, לא ידעתי, כי לא ידענו מה קורה שם. סתם היינו שני אנשים מסתובבים בשטח. לפני שדיבר איתך, או עם דוב שדה, או אינני יודע איך, שיקחו אותנו משם. אחרי שלקחו אותנו משם באיזושהי צורה, אני זוכר, התחלתי להעביר אוכל לסוללות. היה לנו קונטיינרים, הייתי מעביר לכל סוללה את החלק שלה, וזהו, התחלתי להיות מ"פ מפקדה. אז אני אקרא של הסוללות של כל הסוללות שם. מפסמה מפקדה, משהו כזה. יש לי שאלה אליך, כן. סוגיית שבירת הצום. ישר שברנו את הצום. אתה יהודי דתי. ישר שברנו את הצום. ספר על... איך זה מגיע אליך בכלל? מתי אתה מבין שאתה רק לשלוב בצום? ברבע לשתיים, כשהוא אמר, באמת ברבע שתיים לשתיים זה היה, שצריכים להפסיק את הצום ולקחת להם אוכל. אני לא חשבתי פעמיים. הבנת את הסיטואציה? כן, אני כבר הכניס לנו לראש באיזושהי צורה שתהיה מלחמה וזה, אז כשדוב שדה, הוא עבר לנו בחלון, ראה אותם משחקים שם, צריך להביא אוכל ולהפסיק את הצום. הרס"ר ימיני ברמת דוד לא היה מוכן לתת לנו אפרופו את מעלות הקרב כי זה לחירום. כן. תסמונת האפסנאות. עוד משהו מהמלחמה? אני ירדתי שם לראות את הטייס, אז החבר'ה שלנו ירו עליי. למה היה לנו שם קומנדו זה? חשבו שאתה קומנדו. כן, אז אמרתי, חבר'ה, זה נץ, שום דבר לא עזר. עד שנבלטנו לנו מצד שני, שיכולנו לעלות. ממש כמעט אירוע של דוד קנדי, בגלל שלא הבאת להם מספיק אוכל. כן, אה. כן, כמה sweet revenge. תודה רבה לך, נץ. ואני חותם את ה... רגע, יש לי כמה שאלות. נכון. שאלות של פולי אל אנשי... אני רוצה להבין משהו לגבי פריסת ה-20 מילימטר. אתה אמרת שלך היו ארבעה צריכים. זמירי כתב בסיכום שלו שהוא ישב עם שני צריכים מהסוללה של דורון. אני רוצה להבין את זה. אתה רואה את הצבע של העניין? רגע, אילן, תן לי לסיים. 50 שנה. תן לי לסיים. אם אתה אומר שהוא היה רק עם צריח אחד מהסוללה שלך, איפה הייתה הסוללה של דורון? דורון עצמו היה בבית. הוא בא, מכיוון שלי לא היה כסול, no. הוא בא לתגבר. היום כל פעם הייתי מקבל איזה קצין תורן שיתגבר אותי. אבל... הוא גם... לא היה קצין אורגני של הסוללה. אתה רוצה להגיד לי שמהסוללה של דורון אף אחד לא היה פרוס? לא. זה... אני אחר כך הייתי שייך לדורון למעשה. ראה, עזוב, ב-40 מילימטר אני לא מדבר. כי גם בלוח הסדק, גם בלוח הסדק, סדק כוחות שיש לי ערב מלחמת יום הכיפורים מופיעות שתי סוללות 20 מילימטר באורך חשיבה ואני ידעתי שזה סולחה זה שלך, הסולה השנייה זה של דורון. ממש לא.
ולא היה ברור לי, זמירי כותב שהיו לו שני צריכים, ששניהם היו בשער של 945, של 545, סליחה, 545, ואתה עכשיו אומר שלך היו שלושה צריכים אצלך, ועוד צריך אצל עם זמירי. אז זה לא מסתדר לי הסיפור הזה. אז איפה הייתה הסוללה של דורון? לא באום חשיבה, אני הייתי יחידי באום חשיבה. דורון היה בחופש, אבל איפה היו החיילים שלו? מה, היה רק זמירי? זמירי בא לתגבר אותי כחסון. אוקיי, הבנתי, רק הוא? כן. בלי חיילים? בלי חיילים, כי מכיוון שלא היה לי... אז זה שלוש סוללות בחופשה. אז כל פעם הגדוד היה שולח. אבל זה שלוש סוללות בחופשה אם כך. זה הסוללה של איתן, הסוללה שלו והסוללה של דורון. אני יודע, יש תשובה. לא, בבקשה. גם אני צריך לשחזר את זה. הצלחתי לשחזר את זה, זה לא פשוט. היו ארבע סוללות קודם כל. זה ברור, שתיים היו בחופשה, שתיים נשארו. אחת של אילן הייתה באום חשיבה. התלבשה על ארבעת הצריכים האלה. אני לא זוכר איך היו פרוסים. הוא אומר, אחד ושלוש הם דמים. אחת נשארה בברגם גפה. פשוט. הרי מה היה? סוללות שהיו בכוננות, היו נשארות לשבת בבירגם גפה, אם הם לא היו באום חשיבה. נחות, את מנוחת השבת. דרך אגב, אמר מישהו שהיו יוצאים שבועיים שבוע או שלושה שבועות שבוע, אני לא יודע אם זה היה במלחמה, אני זוכר שהיו יוצאים... מתוך הצוותים. מה? מתוך הצוותים. כן, אבל לא לשבוע שלם. נכון, מתוך הצוותים, היה סבב פנימי. מתוך הצוותים, ולשבוע שלם, אילן. ברפידים זה היה... ברפידים זה היה שלושה שבועות באתר, כי היו להם ארבע סוללות, שלושה שבועות, וסוללה אחת מרנדלת. אני יודע שעליי יהודה רווה, לא ריחם, דפק אותי ברור חשיבה הרבה יותר משלושה שבועות. לא רע. הגיע לך. זה הגיוני גם. טוב, אז הנושא הזה ממש לא פתיר, אבל... זה, יש לנו עוד כמה, מבחינת לוח הסדק, לוח הסדק של מכהנה, יש לנו עוד כל מיני אי התאמות בין מה שכתוב לבין מה שאנשים בשטח, כמו ב-506 למשל, גם כן סיפור. אז בספר זה יופיע עם הערה. שאלה נוספת, האם אחרי, קודם כל מתי הסוללות של גדוד המילואים 935 הגיעו? ביום ראשון בלילה? ביום הראשון של המלחמה, לפנות ערב, והחליפו אתכם. שבת בלילה בערב. ורגע, הם פרסו, אתה אומר שהיו ארבעה צריכים, זאת אומרת שהם היו צריכים להביא, כי הם הגיעו שתי סוללות, היו צריכים להביא עוד צריכים. הם באו לאייש את הקיים, אולי אחר כך תגברו, אני לא יודע. לא, היו הגיעו שתי סוללות, זאת אומרת שהגיעו עוד צריכים איתם. יכול להיות. מבחינתי הם קודם קיבלו את הציור שלי. זה 935, זה חור שחור, לא הצליחו להגיע לאף אחד. אני דיברתי עם הבן של אחד מפקדי הסוללות. אחד מפקדי הסוללות היה נחמיה כץ. נחמיה? נחמיה כץ. בחור חביב בבאר שבע, אבל הוא נפטר לפני שנתיים שלוש, אני מכיר את הבן שלו, הבן שלו גר בגבעים, יחד עם גיסי. הוא אומר שהוא לא הצליח למצוא אף אחד מהגדוד. לא, לא הצלחנו למצוא. המגד, אני אפילו לא הכרתי אותו. שאלה נוספת, האם אחרי שכבר התארגנתי, שלוש סוללות 40 מילימטר, ושתי סוללות 20 מילימטר, סך הכל זה סד"כ גדול, האם היה איזשהו מוצב פיקוד גדודי, והייתה חלוקת תורנויות, כוננויות בין הסוללות, הרי לא, כולכם ישבתם כל הזמן במיידי? כן, כל אחד היה... לא היה משהו כמו שאתה אומר, שום הנחיה מרכזית. אני לא רוצה להשמיץ. תשיב את הבנק, אל תעשה סדר. אם היה מוצב גדודי, עם חמש סוללות באום חשיבה, לא כולם צריכים לשבת במיידי כל היום. בחיפוש, אני מדבר על סוללות הרבה. מיידי כל היום היה תחלופה בתוך הסוללה. נכון. יוזמה של העמסות. לא אגיד את דעתי על אנשים שלא נמצאים איתנו יותר, אבל אני הייתי סמג"ד שלו. חלק מהם נמצאים פה. לא, כי אני הייתי גם סמג"ד של דוב שדה ארבעה חודשים. לא רוצה... תראה, היה לנו תפקידים נוספים במלחמה. אנחנו לקחנו את התדרים של האוגדה. אז אנחנו אחר כך היינו תקשורת לחיילים מהחזית לאור. אילן, זה לא קשור, לא קשור לנושא. מעבר לנונמן. עזוב, זה לא קשור, אני מדבר רק על נונמן. טלפון.
ידיעות קודמות לגבי טילי קט לא קיבלתם, נכון? לא. אני רק רוצה להגיד לכם שהייתם יכולים לפעיל את המחנים, כי טילי הקט היו מחוילים על התדר של המקמים של יחידות הבקרה, ולא היה קורה שום דבר, הם לא היו צריכים להתביית על המחנים, ולא סיפורים וזה, אבל... מישהו היה צריך להגיד את זה. נכון, מישהו היה צריך לתת את... כל חיל האוויר לא הוריד מידע לשטח. דבר שאני שכחתי להגיד, והוא חשוב, שבשלב מסוים במלחמה, בא אנשי חיל האוויר ומודיעים, ונתנו לנו הוראות איך להשמיד את המאחן, כי יכול להיות שאנחנו צריכים לבצע נסיגה. זה גם הייתה איזה שלב מאוד קריטי שהוריד חזק מאוד. נראה שאם היה לכם ידיעה מוקדמת, עוד לפני, בכלל, במערך, אני הייתי אז בלימודים, אז הייתי מחוץ לעניינים, על מיראז'ים לורים? רק בדיעבד. במלחמה לא ידענו שום דבר. על המיראז'ים הלורים, אני מצאתי את ההצגה של מפקד חיל האוויר לשר הביטחון וגם לרמטכ"ל בחודש מאי בכוננות כחול לבן, שמדברים שם על המיראז'ים הלורים, זה הדבר שהכי הטריד את שר הביטחון. והוא דורש ומציגים לו, יש להם 18 מטוסים שהם העבירו למצרים וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, ואין לנו שום בעיה, אנחנו נטטה אותם מהשמיים. אז הוא אומר, ומה יהיה הלאה? אז הם יביאו עוד 18 וגם אותם נטטה. אבל יש להם 96, זה כל אמירה של דרך אגב שישראל קנתה מצרפת, אמירה של 5. רבותיי, חיל האוויר לא הוריד את הנתון הזה שיש מיראז'ים בשטח. מתי צבעו אותם? אחרי שהמיראז'ים הלובים תקפו את אוגדה 162 בציר הצפוני בין רומני לבלוזה. במקרה הייתה שם גם סוללה 20 מילימטר מגדוד 291, מגדוד מתנייה. הם חטפו, נפלו להם פצצות במרכז הסוללה, חייל אחד נפצע קשה, נקטע לו רגל, חלק מהאנשים שם עפו לימין ולשמאל, אבל המזל שלהם שזה היה בחול. ורק אז למישהו נדלק הפנס האדום, ובאותו לילה צברו לכל המיראז'ים שלנו את המשולש השחור צהוב. איך אתה ידעת מהצהוב? מאיפה זה הגיע לך? לא, ברגע שעשו את זה, ידע, המידע הזה ירד לבד. זה בדיעבד. לא, בזמן המלחמה. בדיעבד לעומת המידע המודיעיני. התקיפה שבעקבותיה זה נוצע, זה היה ביום השני של המלחמה. כשצבור הודיעו לנו. כן, אני רוצה לעבור אל אחרון אחרון חביב, כי הוא מייצג פה בעצם נישה שלמה, זאת אומרת פריסה שלמה של גדוד 881. שמך המלא? חיים אייל, אז קראו לי שטרגר. דרגתך היום במילואים? גם אלוף. אז דרגתך בגילך? גם. מאיפה אתה בארץ באותה תקופה? רמת גן. ומה תפקידך? אז, סביר לי? כן. אני למעשה סיימתי קורס קצינים ביולי 73. הצטרפתי קצין סוללה לסוללה ד' לסוללה של איתן. בערב ראש השנה של 73 קיבלתי את הפיקוד לסוללה ג' שהמשימה הראשונה הייתה חופשה רגילה. במקום אופרי. לא יודע מי התכנה. ישראל אופרי? אני והמשימה הראשונה הייתה חופשה רגילה. הסוללה, אומרים יפה שלום, שנה טובה, ועושים לבלות שבוע שלם באיש איש בביתו. היה לנו קוד שרון, זה קוד שאפשר את הדו-שיח בטלפון, והוא פג תוקף בראשון אוקטובר. בקיצור, בתחילת החזרה, תצטרך להחליף את הקוד. אז דרגתי לסיני ביום חמישי, שזה היה 4 באוקטובר, להחליף את הכל. אמרתי לך, אני אחזור, בטח תהיה בעיה שטיסות חזרה, ימי חמישי, ימי מוסי. יש לי חבר שבאוגדה אמר, אין בעיה, השריון לא יוצא הביתה. הייתי טיפה תגביר את הכל אם אתה יכול. כבר היה ברור אז להם שיש כוננות. זה נדבר איתך על יום חמישי אחר הצהריים. שכל החבר'ה שצריכים לחזור ביום חמישי לארץ, לא חוזרים. חזרתי חזרה לארץ, ארגנתי את התיק שאמרתי, כנראה שהולך להיות משהו, וזהו. ואז ערב יום הכיפורים, באמצע התפילה, הגיע חייל לבית הכנסת, קראו לו נדמה לי מודלמן, היה המחניסט שלי,
קורא לי לצאת החוצה, וזהו, יש טייסים. הייתי על מדים, כך תפסתי טרן, ונפגשנו בתחנת רכבת צפון, שם הגיעו כל הסוללה, נסענו במסעית לרמת דוד. ברמת דוד, חיכה סטרטוגרוזר, חיכה, חיכינו, לא, לא חשוב, בקיצור, היה, משם טסנו עם סטרטוגרוזר לסיני. לעניות דעתי, הגענו לסיני באזור חצות. זה מה שאני זוכר, כן. משהו כזה אני זוכר. המשימה הראשונה הייתה להכין את הסוללה לקוף פלוס 6. זאת הייתה המשימה. כלומר, להמיס את הכל, ואז מקבלים פקודה לאן לנסוע ונוסעים. בשעה 4:30 סיימנו את העבודה, היינו מוכנים לקוף פלוס 6, ניגשתי, שאלתי מה המשימה עכשיו, אמרו, אין שום דבר, תלכו לישון. הלכנו לישון, בשעה 9:00 העירו אותנו בהיסטריה, שצריכים לצאת, יש הקפצה, לאן? ליאבה. טוב, הכל מוכן, יש שם מים התחמושת? כן. 511, כן, שואל אותם, מים התחמושת? אומרים, תחמושת, תגיע. אין, תחמושת תגיע. אנחנו עולים ליאבה, לעמדה שלנו של ליאבה, פורסים את הסוללה, פורסים את הכל, הכל מוכן, ותחמושת עין. בקיצור, יחד עם המטוסים הסוחויים שהגיעו לתקוף את היאבה, הגיעו גם, הגיעו גם מסעית תחמושת מלמטה, נפגשו בשער, ופרשנו בגלל, לא הראינו כאילו פגז אחד, תחמן, כי הכל שם דבר היה מוכן. זה מה שקרה בשעה 14:00, עכשיו, לגבי שאר הדברים, אני לא כל כך מסונכן על התאריכים, אני זוכר את האירועים, אני אנסה לתאר. היה שלב שזיהינו מסוק מילמי 8, בטווח שנראה לי רחוק מדי, עד 20 מילדה, 40 מילימטר, והודעתי ליאבה, יש כאן מסוק מילמי 8. קראתי להם חוץ את הכיוון, היה מטוס פנטום שהגיע מהתעלה מתקיפה, הם יפנו אותו אליו, המטוס היה ריק מתחמושת, כנראה ריק מהכל, הוא פשוט פתח מבער על המסוק מילמי 8 מלמעלה ושתל אותו באדמה. אתה ראית את זה? כן. הטייסים הם שלמה אגוזי והנווט רועי מנוף, טייסת 107 מחצלים. ברוך השם, כל הכבוד להם. מה אתה רואה? אני רואה מגיע פנטום, פותח מבער ואני רואה את המסוק משתל באדמה ופיצוצים שנמשכו שעות אחר כך. זה היה... מלא תחמושת עם הקומנדה. היה שם המון... אמרו שיש 54, אפשר, 54 אנשי קומנדה, אפשר לעשות את זה. 24. לא במיסמון. זה מיל משמונה. 24. זה היה שמונה בדי. 24. היה שם כמה שהיו, אם כבר אינם, וזה מה שראיתי, זה היה דבר אחד שהיה בעל משמעות. הם קיבלו צל"ש והם גמרו את התחמושת על הקודמים שהם הפילו, על ארבעה קודמים. יפה, זה פשוט היה מראה גם פתרון יצירתי מאוד. לא חושב שקודם לכן היה כזה תקדים לדבר כזה. נכון. זה לא משהו מיוחד. לא קרה בעולם. וזה היה פשוט, שמחנו שנתנו את ההתראה. זה לא פעם ראשונה, אבל היו עוד, בזמן המלחמה היו עוד. לא. במלחמה היו הרבה מאוד מקרים שבהם את הספר הדיר הפילו מסוקים נושאי קומנדו. זה היחיד שהופל ללא יריעה, אם זה למסילה. יש בתוכנית הקברנית שהוא מספר. לא, אבל... לא, לא, לא. חד... הוא מספר על עוד? לא, לא, לא. חד משמעית. יש אירוע אחד במלחמה של הפלה בזרם הסילון וצלש, נדמה לי אותו המופת, לשלמה אגוזי ורועי מנוף, ואתה עד ראייה לדבר הזה. הם הפילו ארבעה בירי, נגמר עליהם את החמושה. רגע, והעדות שלו קיימת, היא רשומה באיזשהו מקום? העדות שלו, אני לא יודע, אני אתן לך. לא, העדות הזאת, כי זה עד ראייה. אני את מה שאמרתי לכם. העדות ראייה מאוד חשובה. אמרתי גם יהודה בשיחה המוקלטת שהוא הקליט אותי. זה דבר שכן, הייתי מחבר את זה ל-107. נכון, מאוד משמעותי. זה דבר אחד. דבר שני, אני זוכר את הקלטים האלה, הזנבות סיגריות שככה רצים לך באוויר, והיה ברור שאין מה לעשות איתם כל כך. זה תמיד קרה בלילה, עד שפעם אחת, אני לא אשכח את זה, לא יודע איזה יום זה היה, ידוע לך היום שבו פגעתי ביאבה? מתי זה היה? אני לא זוכר, ידוע לי, אבל אני לא זוכר. לא משנה, בקיצור, באותו יום, באותו יום. היום הרביעי או החמישי של... באותו יום, מה קרה באותו יום? אנחנו עומדים בסוללה, יש לי במפיק מסגר, גרציאני, זוכרים את גרציאני? היה קצת ג'ינג'י? גרציאני אומר לי, שמע, אני רואה מטוס. אני מסתכל, כלום, אני רואה מטוס. ו...
ואז הוא לוקח את המכוון האופטי, מסתכל על הפרס אותו, והוא לחץ על זה שהמכ"ם יעלה עליו, והאיש ביושב, המם אחד שיושב שם במאכל למעלה, לא רואה כלום. לא רואה כלום. והיה הגבלות בבוק, כל התהליכים אנחנו עושים כרגיל, בהכרה והכל. ואז אנחנו רואים, כשראינו אותו כבר, הוא היה מאוד קרוב, הוא נכנס ביאבה, ואז רואים עוד אחד. ואז נתתי פקודת אש חופשית, ואני זוכר שלא יודע שישורים, אין אישורים, אני לא יודע להגיד לך, היה לי תותחן שמואל פנקר, זוכרים אותו, ההודי? הנה, תמונה שלו. כן, שמתי אותו פה. הוא ירה, ואני חושב שהוא פגע בטיל הזה. אני חושב שבניירות כתבו שהטיל התרסק על צל ההר, אני לא יודע מה... נפגע קודם, נפגע אחר כך, בכל אופן, מבחינתי, זה היה התהליך הזה. לא דן עכשיו, לא ביקשנו אישורים על זה, לא ביקשנו כלום. היה 8-1, יש הרי תעודה על פגיעה של טיל, טיל נקל. לא יודע איפה זה היה, אז לכן... כתוב אום חשיבה, 11 במרות. אום חשיבה, זה לא אום חשיבה, זה לא עושה. זה הדבר, אירוע מבצעי. אני חושב שזה כן זה, ולא אום חשיבה. כן, יכול להיות שזה... אתה חי... אני לא ערכתי את הרשימה. אתה חי עד לפגיעה ב-511? אתה רואה אותה? מה אתה רואה? פגיעה, פטריה, מה שאתה רוצה. אתה רואה את הטיל נכנס לתוך היאבה? כן, כן. איפה הוא פוגע? במקום של היאבה. ב-TPS. כי עליה הוא בעצם מבויד. כן, כן, כן. תלבש ב-TPS ונהרגו שם שני טכנאים. כן. המשך אירועי לחימה. בדיקת אירועים מיוחדים, אירועי לחימה. אני חושב שזהו. היה רק שתי נקודות שאני רוצה לציין. לגבי יאבה 500, לגבי אום חשיבה. הרי הקבוצה של אילן החליפה אותי, הייתי שם קודם. יש שם, היה שם, היה נוהל שיש שם 4 צריכי 20 מילימטר, וסולת 40 מטר, כמה יש אותה. אז זה יותר מתחבר לזה שהסולה של דורון הייתה בכלל ביאבה, בבסיס, בבחה, ושם הייתה הסוגה של אילן בשלמותה, והקטין שעזר לו, זה פחות יותר מה שהיה. היה חשש כמובן לפגיעת אנשי קומנדו, פחד הזה שאילן דיבר עליו היה גם קיים אצלנו, והביאו לנו פלוגה של חירניקים, זה 50-60 חבר'ה שהגנו עלינו בהמשך, ככה בשלחו לתקופה. אבל רק הקטעית של חיל אוויר. כן, וזה דבר נוסף שהיה מבחינת לחימה, צביקה מאיר הצטרף אליי בהמשך אחרי כשבוע, משהו כזה, הייתי יחד. לך היה אירוע מאוד קשה, ועוד לאדם בגילך, של פגיעה עצמית, של חייל. נכון, כן. אירוע של חייל, מול, כאילו צוות שלוש. אירוע קשה. בצוות שלוש, צוות היה בחור אחד שפחד בלילה, הוא פחד מהקומנדו וזה, הוא החליט שהוא חייב, אז ירה לעצמו כדור ברגל ככה פה. וזהו, הוא פונה, כמובן, כמפנים בצוע, אז הוא זכר, כמובן זכה לכל היחס המיוחד, לפצועים, כן, הוא פונה לבית הבראה, וזה, אך באתי לבקר עוד, אמרת, כשמעייתי איתי, כל הכבוד, אחד שאתה מסרק, ובין אנשים שנפגעי המלחמה, אתה לא כזה, כמה שיותר מהר, תטפל בפצע ותחזור לשירות, אחרת אני אפרסם את כל הסיפור שלך. ושמת לו בעצם אקדח טעון. אקדח טעון, אני לא מוכן לקבל מצב שבו אדם יעשה כזה מעשה ועוד יקבל גילה של פצוע מלחמה. בעצם נתת לו גם איך לרדת מהעץ, נתת לו מוצא, נתת לו כיוון שהוא יכול לרדת. כן, נתתי לו כיוון שאיך הוא חוזר. הבנתי את הלחץ שהיה, זה היה טיפי. הסולה הזאת הסולה מרוחקת, לבד, ופה שרואים, היו על קומנדו רץ כל הזמן בשטח, זה לא אתה עומד בשמירה, לבד. זה לא פשוט, וזה לא אין לך סלולר איתך, כן, התקשורת היא תקשורת מאוד מנוונת. הוא חזר לסוללה והמשיך לתפקד והכל היה בסדר, זו דוגמה אחת. היה מקרה נוסף, אפרופו המקרים האלה, שאחד המילואימניקים החליט שהוא חייב לצאת הביתה, אז הוא החליט שהוא משתגע. הוא עושה משוגע. כן, הוא עושה משוגע, התחיל להשתולל, התחיל להתפרע, אבל הוא טופל על ידי אחד מראשי הצוותים, טיפול בהלם, וזה נגמר הסיפור. היה ביאבה, יש שם עמדת חוק,
הייתה עמדה טוב שכן, הסולה הזו פרסה לטסו. הייתה עמדה, יכול להיות, אני פשוט, יכול להיות שהייתה הגנה על עמדת האור. מהצד שלי... לא היה הוק. לא היה הוק. לא היה, לא היה רפואה. מהצד שאני לא זוכר שראיתי אף כוח נומר נוסף, והייתי שם כמה חודשים טובים, שתבין, לא יומיים, אוקיי? אני רוצה לחזור אליך, זוהר, הייתה לך שאלה. כן. שאל, בבקשה. אני רוצה להבין את סיפור התחמושת. לא הייתה תחמושת נומר באזור רפידים לטובת הכוננות, אז למה לא הייתה תחמושת? כי הסמגד החליט... אני לא מבין את הסיפור של התחמושת. כי הסמגד החליט לשלוח לתחמושת בנפרד. אבל למה? אני אגיד לכם מה היה ב-883, הנאמר לי, הייתה הוראת פתיחות באימונים שאסור לקחת את הפרוט הזה. אני גם מישהו, אני אמרתי, תצימו את הרגזים על יד התוכנית, קדימה. זו המחשבה הייתה שעד שהם יפרסו, תגיע את הפרוט. זו שאלה ליהודה. בתחקיר כותב דוב שדה, שמפקד הבחר, דרך אגב, בבחר שלוש, המפקד הקבוע היה חסון אמיתי. אליעזר. חסון אמיתי שפן, שהוא באותו זמן היה בחופשה בלונדון. וצ'יטה החליף אותו. וצ'יטה, ביום הראשון של המלחמה מיד הורידו אותו לשם, והוא החליף אותו עד ששפן חזר מלונדון. כעת, הוא טוען, דוב שדה, שרק, לא זוכר אם יום שישי בערב, או מתי, על כל פנים, אמרו להם, המלחמה תיפתח ב-5. אז הוא עשה חשבון שכדי לא להעמיס על המסורים עם כוח האדם הלא מלא שהיה להם, שדבר ראשון יעלו והוא ידחוף להם את התחמושת. בפועל אנחנו יודעים שהתקיפה הייתה ב-2 ולא ב-5. מתי? הייתה ב-2. סביב 2 ולא ב-6. הוא ידע 5, הוא כותב 5. בדיעבד זה לא היה עוזר לנו. היה עוזר, סליחה, אצל חיים. היינו שלאי סעשה, לא יכולנו לראות, אפילו לא בקרוב. אבל אף אחד לא יכול היה לדעת. היה נכון, אצל חיים, היה נכון נשבע עם התחמושת. לי זה היה עוזר לבאי. אני לא חייב לקחת את כל התחמושת, גם אני לא חושב שלקחתי את הכל. אני לקחתי לכל זה, תמנחו כמה ארגזים, תשימו. מישהו אמר, זה הוראת פתיחות, אמרתי, זה לא הייתה, סליחה, זוהר, לא הייתה שום הוראת פתיחות שאסור לצאת עם רכב תחמושת ההוראת הבטיחות קבעה שרכב התחמושת צריך להיות משולט כמו שצריך, וצריך לבדוק שהוא לא נוזל וכן הלאה וכן הלאה. הייתה הוראה שעשו מסך. עד 3 חודשים לפני המלחמה הייתי מפקד קורסים בבית ספר לנומם, לא הייתי שום הוראה כזאת. אני ידעתי שאסור לשאת תחמושת בצוותים, אני לא מדבר על מסעי תחמושת. לא בצוותים, מסעי תחמושת. תקשיב, שעשו לצוותים לקחת תחמושת איתם. זה נכון, כי אף אחד לא תכנן שיורים בנסיעה. ואני נתתי פקודה שכל צוות ישים כמה ארגזים ליד התותח, כי כשהוא יגיע, שיהיה לו תחמושת. אני רוצה בשלב הזה לעבור לסיכום של יהודה במלאת 49 שנים מהמלחמה, בפרוס שנת ה-50 מהמלחמה. גם לאור מה ששמעת כאן, את האנשים הנהדרים האלה, מספרים כל אחד את נקודת המבט שלו ואת פולי, מאוד מאוד בקי בנבחי התקופה, קצת נותן קונטרות ומקשה ומוציא עוד ככה מהלימון ועושים לימונדה. יהודה, אליך, כן. כן, לסיכום. קודם כל, אני מיד בהתחלה אמרתי שאני אדבר גם על חייל נומן בכלל. בסוללה, ואני רוצה להקדיש לזה כמה משפטים קצרים. סוללת נומן היא לא סוללה מסתערת, היא לא כוח מסתער. היא יושבת במקום אחד, אפשר לדמות את זה לאותו צייד שיושב על השביל ומחכה שחיה תגיע אליו. אחרת הוא לא תופס חיה, הוא לא יורה עליה. והחיים הם משעממים מאוד, רוטיניים, מכניסים לא פעם את החייל הבודד, ולפעמים גם את המפקדים, לתרדמת. מסוימת. ואחת הבעיות של מפקדים הייתה איך לשמור על העירנות, איך לדאוג שבאותן שניות שיגיע מטוס אויב, שזה יכול להיות פעם ב-30 שנה, כי גם כשיש, אנחנו רואים במלחמת יום הכיפורים, מערך הנומה מתוך 200, בין 200 ל-250 מטוסים הופלו על ידי חיל אוויר. לא, כמעט 400. אנחנו הפלנו 20%.
אנחנו? 60 מטוסים, 60 כלי טייס. אוקיי, 60 מטוסים. איך לדאוג? אבל רוב הסוללות, רוב המערך, 90% מהמערך, לא ראה מטוס אויב, לא רק שלא ירה, לא ראה מטוס אויב בעיניים. זו הייתה בעיה קשה מאוד להחזיק את החיילים ולשמור גם על הערנות שלהם וגם על הכושר המקצועי. ומפקדים בכל הרמות נבחנים בעצם איך הם מכינים את הכוחות שלהם לאותו רגע בודד של שניות שצריך להפיל מטוס, וברמה היותר גבוהה של מג"ד. מג"ד הוא לא לוחץ על הדק, הוא לא אומר להם לחיילים, עכשיו תפתחו באש, עכשיו אל תפתחו באש. רק אם הוא הכין אותם טוב בימי שגרה, הם ימלאו את תפקידם. אני כמג"ד 881 ודאי היה שבע רצון מהתוצאות, זה הוכיח את עצמו. דבר שני, אני לא יכול לסכם בלי להזכיר כמה אנשים שחשוב לי מאוד להזכיר אותם. נתחיל מדוב שדה, שהוא פיקד על אום חשיבה בזמן המלחמה. הרי כל העניין הזה הוא מזל, עניין של מזל. כמו שאמרתי בהתחלה, אורן היה מתוכנן להחליף אותי ברמת אביב. ואז מודיע לי שריב, אתה נשאר, אתה לא יורד עם הסולות. ביום שישי, כשהסולות ירדו, אמרתי, מה זאת אומרת? הגדוד שלי יורד ואני לא יורד איתו? הוא אומר, זוריק לא מסכים, הוא לא סיפר לי את הסיבה האמיתית. זוריק לא מסכים, זה היה נכון דרך אגב, זה לא... הוא אומר, אני לא רוצה שבזמן מלחמה, 8 סוללות, פתאום יבוא מפקד זר שלא מכיר את הקנה ואני לא מכיר אותו. אבל מעבר לזה, זה בגלל ששריב החליט להפוך את אורן למפקד כוחות הנ"מ בסיני, במערב סיני. אז דוב שדה נשאר שם, אני נשארתי בכנף. אני לא יכול שלא להזכיר את מולי לוין, שאחיו היה קמב"ץ שלי ברמת דוד, אליי הגיעו הגיעו המון אנשי מילואים. אבל שני אנשים שהכירו את הגדוד וכבר לא היו בגדוד, זה צביקה לוין, הפכתי אותו לקמב"ץ של הגדוד בעת המלחמה, וצביקה כהן, שהיה בעבר סמג"ד, הפך להיות סמג"ד ברמת דוד. מולי היה אחיו של צביקה לוין. עוד אירוע חשוב מאוד שהיה בכנף, נפלו הרבה מטוסים מהכנף. שני סקיוקים התרסקו בתוך הכנף. אחד מהם על המסלול, נדמה לי שהטייס הצליח לקפוץ, אני לא בקיא בהיסטוריה שלו. השני התרסק על מקלחת החיילים. ובתוך המקלחת הזאת היה חייל של הגדוד. היה חייל של הגדוד שחודש קודם סופח לכנף. הוא היה אפסנאי טכני בן שבת, מן הראוי להזכיר אותו בהזדמנות הזאת. הוא נהרג? כן, הוא נהרג. כן, יחד עם אח של שלמה גרוניך, שהיה שם גם. המקלחות האלה, או מבנה השירותים הזה היה בדיוק מאחורי הסוללה שלי. אני ראיתי את האירוע, בו היה לנגד עיניי. הגיע המטוס, הטייס פלט וצנח, המטוס התרסק, כשאני עמדתי והסתכלתי עליו, זה היה ברור שהוא מתרסק עליי. כי המרחק היה 200 מטר מעל. כלומר, אתה בפחד מוות. אני לא הייתי פחד מוות, כי לא היה זמן להיכנס לפחד מוות. אני מסתכל על המטוס, אני רואה את הנטישה, היה לי משקפת. אני חושב אפילו שאולי השתמשתי במשקפת של המכוון הטקטי. אני פשוט הסתכלתי על אירוע, זה היה מטוס, לא היה, ראינו בלידי או מה, אני לא יודע. בכל אופן, הסתכלתי, ראיתי את הטייס פולט, ראיתי את המטוס שהוא עף עליי. כאילו עכשיו, זהו, כאילו זהו. ואי אפשר היה בכלל להבין, הוא נפל ממש מאחורי הסוללה, התרסק על המבנה, לא ידעתי אז שהיו שם חיילים, זה לא ידענו. מאוחר יותר שמעתי שנהרגו שם אנשים, אבל זה היה ממש נראה כאילו, כל האירוע הזה היה לגמרי לנגד עיניי. זאת אומרת, זו הייתה הנקודה היחידה שאני זוכר אותה כאיזו נקודת סיכון בכל המלחמה. לשאלה שלך של הפחד, שהייתי בין קורס מ"כים וקורס קצינים, היינו בבוקסר,
דיברת על זה פולי קודם, בפריסה... במעוז בוקסר. לא. לא. מבצע בוקסר. מבצע בוקסר. באזור טסה, ושם הגיע לדעתי סוחוי שבע. רביעי. סוחוי שבע הגיעו ושחררו פצצות של 250 קילו, ואני הייתי חייל במכוון. המסול היה מאור או לייקמן, אולי אני לא זוכר. בכל אופן, ואז אני ראיתי גם כן את הפצצות מגיעות, אתה חושב? הפצצות מגיעות אליו, אתה לא יכול לדעת שזה פוגע 200-300 מטר, זה פשוט אין זמן. והנושא של הפחד כאן הוא לא רלוונטי מהזמן. אתה במצב טיפולי. גם אין לך מה לעשות. אוקיי, ומה תעשה? תעשה לו ככה? אין מה לעשות, לא מסתכל על זה וזה. יהודה. כן. אני לא יכול שלא להזכיר את זורק. מפקד רמת דוד. מפקד הבסיס הכנף. לאן זורק? בן אדם יוצא מכלל, הוא כנראה גם היה טייס מצוין. אב לשישה ילדים. אב לשישה ילדים, אני זוכר את... הביא את אשתי בשישה בצסנל, אבו סמרל. בעלה של טלי, אח של אבירם. גם בבינו. אב לשישה ילדים, במקור מכפר בילו, בן 40. מפקדך, מפקד הכנף, אתה יושב אצלו בקפק. נכון. אותו החליפו אחרי שהוא נהרג. הוא דרך אגב יצא לטיסה. אחרי נפילת טיל בשיקום משפחות, אני לא ידעתי את הסיבה, אבל אני שיערתי שהנפילה הזאת היא גם כן השפיעה מאוד על ההחלטה שלו שהוא צריך לצאת לטיסה. טס בעין, נכון? הוא ציוות את עצמו לטיסה עוד לפני הנפילות של הפרוגים שהוא לא ידע עליהן כראש, אבל זה רק חיזק, הוא לא ישן כל הלילה. הוא טיפל בנפגעים, הוא אפילו נפצע קל ברגליים, בכפות הרגליים. הוא למשך שובל דם, היה לו רסיסי זכוכית ברגליים. והוא לא שינה את החלטתו להשתתף בגיחה, למרות שהוא לא ישן כל הלילה ולמרות שהוא טיפל בנפגעים, במשפחת הטייס שנהרג, דודו דיאמן וכו'. בכל אופן, הוא היה אדם מאוד מאוד יוצא דופן. אני הכרתי הרבה מפקדים בצה"ל. ואני אומר לכם, הוא היה אדם מיוחד מאוד, שדיבר לכולם גם בגובה העיניים. וראינו, הוא יצא לטיסה גם כדוגמה אישית. הוא היה עושה לנו מסדרים, אתה זוכר? בבקשה? הוא היה בא למסדרים בלומן. כן. אגב, הוא היה מפקדך, יהודה, במשך כשנתיים. זאת אומרת, אתה נכנס לתפקיד אוגוסט 71. נכון. הוא כבר שנה בתפקיד שאתה נכנס לתפקיד, ויש לך שנתיים זוריק. שנתיים. כן, כן. הוא דרך אגב, אני נכנסתי לתפקיד מיד אחרי פום. הוא הגיע לפום לקחת אותי לבסיס. פיזית. פיזית. להביא אותך. דיברנו גם בדרך. מחליף אותו אגסי לזמן קצר. רק רגע, לפני שהחליף, אני רק רוצה לציין שהוא היה אמור להחליף את ראש רלקה בחיל האוויר, את לזרסון, ישעיהו לזרסון. ומאחר הוא לא הספיק להחליף אותו ונהרג, אז נתנו לו אחרי מותו דרגת תת-אלוף. את זוריק החליף יעקב אגסי, שהיה כבר בכנף פעם אחת. באותו זמן שאגסי היה מפקד הכנף, אני הייתי סמגד 881, סמגד של מייק זרח. והוא פיקד על הבסיס עד סוף המלחמה למעשה. עד 23 באוקטובר, ואז החליף אותו בתפקיד, אלוף משנה גיורא פורמן. אני רוצה לומר עוד משהו. התחקירים שאנחנו עשינו לא היו הכי מוצלחים, בלשון המעטה. מכל מיני סיבות. א', לא היה לנו את התרבות של תחקירים כמו שיש בטייסות. וחיל האוויר לא השכיל, לא עניין אותו. ללמד אותנו, להעביר אלינו את התרבות הזאת של התחקירים. וזה עבר מדור לדור. ילד לומד מה שההורים שלו מלמדים אותו אחר כך, או מה שהוא רוצה. ואחד הדברים שהכעיסו אותי מאוד כשראיתי את התחקירים, לקח לי המון זמן לאסוף את הפורום הזה, למצוא אותו. את אילן, היה לי את הטלפון שלו, לא הייתה לי בעיה. איתן סתר נמצא אצלנו באיזו קבוצה של חלה התלך, יוסי, במקרה היה לי את הקשר אליו בצורה אחרת לגמרי. ובאופן פרטי אני אספר לך, כי זה קשור, בוא תדע לך, יוסי. מרתק. אבא שלו מאותו מוצא.
כן, אבא שלי גם מהמוצא הבתיאמי וגם מהמוצא של ה-40 מילימטר וגם מהמוצא של הנונר. אבא שלו קיבל צהר. אז אני מדבר על מוצא רומני. מוצא רומני הוא רוצה להגיד. וגם הרומניות, כל הדברים. זהו. ואחד הדברים שהקשה עליי זה שבתחקיר, רק לשם שלי ואולי, אולי של דוב שדה, לא מופיעים שמות, רק תפקידים. ואני שאלתי את עצמי, רגע, אני לא הייתי בסדר, אני קטי על חטא, איך אני לא כתבתי שמות אנשים? אבל אחרי שבזכותו של פולי הצלחתי לראות את הספר תחקירים, ראיתי שאף אחד לא כתב. הגעתי למסקנה שכנראה, ולא כנראה, זה בטוח, המפקדה הכתיבה תבנית של תחקיר, ולא הופיע שם המילה, שם המפקד, שמות מפקדים. ולא הופיעו שם שמות מפקדים. מזמין. תקח כמה מנות קרב לקחת לשטח, ולא מה קרה בדיוק וכל מיני דברים. ודבר אחרון, אני רוצה, ברור לי שהגדוד נחל הצלחה במלחמה הזו, ואני רוצה, זו ההזדמנות גם שאני אגיד תודה לכל החיילים והקצינים שהשתתפו במלחמה, וגם בפורום הזה שהתגייס כדי לבוא לפה היום, שזה גם לא פשוט. ולהגיד תודה לך שהרמת את העסק הזה, שהצגת לנו והצלחת להבין את זה. בבקשה, זוהר, אחר כך יוסף. קודם כל, חוב לזורק, אמרתי קודם, אני חוזר על זה, אשתי הייתה, אז לא הייתה אשתי, הייתה חברתי שהכרתי אותה בכנף אחת, היא הייתה בסך הכל רבתית או טכנאית ואלקטרונאית בכנף, וכשזורק ירד לבלוזה, בעובדה הגיע איתו בססנה, הוא הביא אותה עד לסוללה שישבנו באבו סמרה, היא הייתה כולו חיילת פשוטה בבסיס חיל האוויר, מי שמכיר את חיל האוויר, חיל האוויר של שנת 70-71, זה אומר משהו על האדם, ואני ממש מרגיש צורך לומר את הדבר הזה. הדבר השני שאני רוצה לומר, שאני יצאתי מהמלחמה הזאת עם החלטה, תובנה חד משמעית, שגם ראש הממשלה לא יודע יותר מדי, האחריות היא אצלי. ולכן, האחריות אצל כל אחד מאיתנו, לשקול את הדברים, לעשות את הערכת המצב שלו, וגם אם היא לא מתאימה לאחרים, לבדוק באמת שלו. כי המצב הזה, כמו שאתם מתארים, או גם אנשים תיארו, כאשר אצלי בבית, בדיעבד, אני מדבר למלחמה, שביום שישי בערב הדביקו צו קריאה על הדלת, לא הייתי בבית, הייתי בקריות, גרתי בירושלים, הדביקו צו קריאה, ובאותה שבה, למחרת היום, בשעה 14:00, חיילים נומם, שיחקו כדורגל, כי הם לא יודעים שהולכת להיות מלחמה. זה אומר משהו שהכשל הוא לא, הכשל לא רק ברמת קבלת ההחלטות לגייס מילואים או לא, אלא גם ברמה של כל האנשים, ואני אומר את זה כאן, כולל הנושא הזה שמפקדים יוצאים לקרב בלי תחמושת, כי השד יודע מה. כאילו, איפה האחריות האישית שלנו, ובקרים, לעשות את מה שאנחנו חושבים שצריך לעשות, גם אם זה נוגד לרמכם, ובעניין הזה אני מתנהל עד היום בצורה הזאת. יש כאן מסקנה, תקנו אותי אם אני טועה, קולקטיבית, שעוברת פה כחוט השני בעקבות המלחמה, להגדיל ראש, לעשות יותר, להיות מגדים, להמשיך לעשות מילואים עוד הרבה מאוד שנים. זה עובר פה כחוט השני, כולם פה נשארו, התפתחו, עשו מילואים, מי שהיו קצינים ונעשו מגדים, אם אני מזהה את לפי הדרגה. נכון? על מי המלחמה פה השפיעה ויכול לתאר את זה? אני יכול להגיד לך דבר, שההשפעה של המלחמה הייתה עליי מיוחדת, כי היה לי פחד שאולי אני לא אחזור ממנה, ואני התחתנתי בספטמבר 74. זאת אומרת, יצאתי מהגדוד, עברתי לדרך אגב לגדוד 946, מבין המקימים שלו, והתחתנתי, כי ממש כל הזמן ישבה לי עננה כזו שאני בן למשפחת ניצולי שואה, ואימתי עוד מלחמה כזו ולא יהיה לנו המשך, אז זה ממש ישב לי ככה, ואני התחתנתי במהלך השירות הצבאי שלי, ששירתי חובה. כן, במהלך השירות חובה. מה
אמרתי שיהיה המשך כבר, שמקרה משהו שאני יודע שאני לא נשאר תקוע. פולי. הוא רוצה להגיד משהו? מי עוד רצה? אני לא המשכתי, אני לא הייתי מבעד, חייבות הדרגה. נשארתי בחבר פיר, 22 שנה. נחתתי לימודים. בתפקיד הראשון שעשיתי אחרי הלימודים היה ראש מדור מ"מ במחלקת אמל"ח. במשך 4 שנים עסקתי בפיתוח מערכות, אומנם לנסות לשפר את כל הדברים ש... כאן דובר על דברים טיפוליים, אבל גם דברים אופרטיביים. והפרויקטים, למרות שגם אז היה לחץ בסדרי עדיפויות שונים בחיל אוויר בין ה... יחד עם צביקה, צביקה. אז אני החלפתי את צביקה בתפקיד. בין המטוסים ובין הנ"מ, ובתקופה הזאת גם הגיעו הצ'פרלים, גם הגיעו הצ'פרלים, גם לאחר מכן נכנסנו יכולות ראיית לילה לצ'פרלים, גם התחלנו לדבר על הפטריות בתור משהו עתידי, האוק המשופר הגיעו, היה כאן כמה שלבים שבאמת הנ"מ התחיל להתפתח, כמובן על המדים של היום, אבל לפירוש הייתה תנופה אני הרגשתי מבחינה הזאת, שאחרי שסיימתי את התפקיד הזה, שאת החובה שלי כלפי המערך הנ"מ מיציתי בתהליך הזה. ולאחר מכן עברתי לחיל אוויר בפיתוח מערכות אחרות. זה ככה להשלמת התמונה. לא הייתי מג"ד בנ"מ, אוקיי? זה בסדר גמור. פולי, אני רוצה רק להוסיף לגבי הנושא של הגיוס. מצאתי לפני כחודש ומשהו, מישהו נתן לי חומרים שמצא אצלו בבית, מצאתי איזשהו חלק מחוברת, זה חוברת שהייתה, אני לא יודע כמה עמודים, אבל היא היה מעמוד 6 עד עמוד 13, זה מה שנשאר מהחוברת הזו. זה היה איזשהו שקלות, זאת אומרת הייתה הקלטה ואחר כך תרגמו אותה להדפסה של איזשהו דיון שעשה, אני לא זוכר מי זה היה, יכול להיות מישהו בחיל האוויר עשה דיון שבו השתתפו שריף, אורן, אדי ברקת שהיה אז מפקד מנה 170. אנדרי. אה? אנדרי. אנדרי, כן. ועוד כל מיני אנשים. ומדברים שם מה קרה וכן הלאה וכן הלאה, ומצאתי קטע מאוד, שני קטעים מעניינים. אחד קשור לאורן. הקטע הראשון שריף. שרים אומר כך שהוא קיבל טלפון ממחה בסביבות 6 בבוקר, תתחיל לגייס את מערך הנ"מ. שרים אומר לעצמו, מה אני אתחיל לגייס את המערך בהוראה טלפונית? אני, אחר כך אני אתחיל לגייס, יגידו לי... אז הוא רץ למחה, והתברר לו שזה מה שמחה דורש. עכשיו הוא אומר, תשימו לב, מחה נתן לי הוראה להתחיל לגייס ב-6 בבוקר, כשהממשלה אישרה גיוס ב-10 בבוקר. איזה יום? בשבת בבוקר. שבת, 6 באוקטובר. הממשלה קיבלה הוראה לגייס, היא נתנה אישור לצבא להתחיל, לרמטכ"ל, לגייס ב-10 בבוקר. והוא אומר, כל הבעיות שלנו בגיוס של אוטובוסים ומוניות לראשי החוליות וכן הלאה וכן הלאה, הייתה בגלל שתואר צה"ל ותואר חיל האוויר לא שחררו לנו את האשרות ואת האישורים. אז היינו צריכים לעשות כל מיני איתורים, ולהערכתי, אם זה היה מתבצע כמו שצריך, אז במקום שאנשים יגיעו לקראת ערב, לדעתי, היו כבר מגיעים לקראת הצהריים, לקראת 2 בצהריים, ולא רוב האנשים שהגיעו ב-8 בערב. עכשיו, הסיפור שנוגע לגביך, שהם מדברים, כי באמת אורן היה מתוכנן לעלות לרמת דוד, ואז שריף אומר, מי נמצא בסיני? אז אומרים לו, דוף שדה. אז הוא אומר, ככה, בסדר, שיהודה יישאר ברמת דוד, יש לנו את דוב בסיני, אומר לאורן, מה דעתך לרדת לסיני ולהיות המפקד על הכוחות שם? אז הוא אומר, מה שתגיד לי, אין שום בעיה. הוא אומר, נסעתי הביתה, זרקתי את הכל לקיטבק, נסעתי לשדה התעופה בלוד, שלמה טל סידר לי טיסה לרפידים, הוא אומר, אני מגיע לרפידים באמצע בלילה, אני יורד על המסלול, אתם מכירים, הוא אומר, אני מקיטבק על היד, לא יודע לאן לנסוע, ואז
תפסתי שם איזה בחור שהיה קמבץ בבחה, שהכרתי אותו מהתקופה שהייתי שם וזה. והוא לקח אותי והתחלנו להקים את המפקדה וכן הלאה וכן הלאה. זהו, סך הכל אני רוצה... אגב, 3 ימים לפני שהוא נפטר, הוא אומר, במקרה לגמרי, צלצלתי אליו כדי לוודא את כל הפרטים האלה. הוא לא... 3 ימים לפני שהוא נפטר. אני הייתי... הוא דיבר איתי, אבל... הוא לא זכר. איתי הוא לא זכר. הוא רק ענה על שאלות שלי, כן ולא. שאלתי אותו אם זה נכון שהוא היה צריך להחליף אותי? כן. זה נכון שירדת לסיני להיות מפקד כוחות המנומם במקום שאני ארד? כן. אני הייתי אצלו כמה חודשים לפני שהוא נפטר. מה שאמרת לגבי הגיוס, קודם כל מה שאמרת, השיחה של שרית, זה מתחבר לי מאוד עם הטענה שלי שהיה מטוס סילון שעבר מעל קריית מוצקין. כן, כן, חיל האוויר היה, בחיל האוויר היה נוהל של להזדיק טייסים שנמצאים בבית ואין להם זהו. לטייסים גם לא היה צריך... חבר'ה, כיוון שיש פה מישהו שצריך ללכת, אני רוצה דבר אחד לעשות יחד עכשיו. דודו 881 דודו